שקיפות בעלויות וביצוע תוכנית מחיר למשתכן. עסקנו בנושא הזה בעבר לפני קצת יותר משנה, כשניסינו לברר מהם ההוצאות שהוציאה המדינה לרפורמת מחיר למשתכן, אחת משורה של תוכניות שראינו כאן בעשור האחרון שנועדו להתמודד עם מחירי הדיור. אמר מבקר המדינה בדוח מ-2015 שיש בעיה עם כמות התוכניות שמופיעות, ממשלה אחרי ממשלה מביאה תוכנית חדשה לדיור, אבל לא נראה שהן כולן מסתנכרנות אחת עם השנייה, משלימות אחת השנייה או בכלל יכולות להתקדם למטרות שאותן ניסינו להשיג. את משבר הדיור בישראל כולנו מכירים היטב ומנסים ומקווים שהממשלה תתמודד איתו כבר הרבה מאוד שנים. הוא נוגע לא רק לשוק של רכישת הדירות, אלא לשלושה שווקים למעשה שמשפיעים אחד על השני מאוד. בתחתית של הפירמידה הזאת, נקרא, של המשבר הזה, נמצא הדיור הציבורי. במדינה שבה בעבר היו 200 אלף יחידות דיור ציבורי והלכו ונשחקו עד שהגיעו למצב שהיום רוב הזכאים לדיור הציבורי בכלל מסובסדים לדירות שכורות בשוק השכירות הפרטי. כמעט שליש משוק השכירות הוא בסבסוד מדינה, מה שכמובן משפיע גם על המחירים וגם לא משרת את זכאי הדיור הציבורי בצורה שצריך לשרת אותם ולהעניק להם את הזכות לקורת גג כדי שיוכלו לפתח את חייהם העצמאים על לכדי אי-תלות במדינה. בשוק השכירות נסיקת המחירים הולכת וממשיכה, כששם העברנו לפני בערך שנה סוף סוף את חוק שכירות הוגנת, ולמרות זאת הממשלה עדיין מסרבת להכניס רגולציה קצת יותר חריפה שתאפשר גם מיתון של עליית המחירים בשוק השכירות. ומשם נדחקים האנשים לשוק לרכישה, כולל אנשים שלא יכולים באמת להרשות לעצמם לרכוש דירה, ולרוב אנשים, בעיקר אנשים צעירים כמובן, אני מדברת על גילאי 30-40 והאזורים האלה, אז היכולת שלהם לרכוש דירה לרוב מסתמכת על היכולת של ההורים שלהם לאפשר להם את הדבר הזה, על כניסה לחובות לכל החיים שלהם. וכאן נשאלת השאלה, את מי צריכה המדינה לסבסד, אם בכלל? איפה צריכה המדינה להשקיע את המשאבים שלה? ואיך המדינה צריכה להשקיע את המשאבים בצורה כזאת שיוכלו באמת לשמש כדי להוריד בסופו של דבר את המחירים? כשנכנסנו לנסות להבין את תוכנית למחיר למשתכן, גילינו שם הרבה מאוד חוסר שקיפות. חוסר השקיפות הזה זה אחד הדברים שאנחנו שומעים הכי הרבה פעמים מפניות ציבור, מטעם אנשים שזכו בהגרלות, אין להם שמץ של מושג מתי הם הולכים להיכנס לדירה, בזמן שהם מחכים הם צריכים כמובן להמשיך לשכור דירה בשוק הפרטי ולא יודעים לתכנן את העתיד הכלכלי שלהם או להבין מה בדיוק הם צריכים לעשות, כלומר אפילו לא יודעים בסוף ההנחה תשתלם להם או לא תשתלם להם. השאלה של מי מקבל את אותה הנחה, אנחנו יודעים מכל הנתונים שכן נחשפו והם לא נתונים רשמיים של המדינה, אלא מגיעים בדרך כלל מהתקשורת, שאנשים שמקבלים את ההנחה הם עשירון עליון. וכאן נשאלת עוד שאלה, מדוע אנשים שמרוויחים 35, 40, 45 אלף שקל לחודש הם האנשים שהמדינה בוחרת להם, בוחרת לתת להם את ההנחה הזאת, ולא שאין להם זכות לדירה, וגם אנשים במשכורות האלה היום קשה להם לרכוש דירה, זה נכון. אבל האם שהמדינה צריכה להשקיע את כספה? תלונות נוספות מגיעות גם מהצד של השוק, על כך שהפרויקטים לא באמת משתלבים ולא באמת מאפשרים, לפעמים אפילו לא מאפשרים את השלמתם, וזה נוסף על העובדה שכל הליך התכנון מאוד מאוד לא ברור. למה בונים דירות במקומות שאין עליהם תחבורה ציבורית, או למה לא מתכננים את זה ככה שיהיה אפשר להגיע לשכונות האלה לתחבורה ציבורית, כדי שהאוכלוסייה תוכל להתפזר יותר ברחבי הארץ? העלויות ממה שהצלחנו לאסוף עוברות את החמישה מיליארד שקלים של מחיר משתכן עד פה. זה בדיוק השאלות שאנחנו רוצים היום לשאול, שלום, היום לשאול את המשתתפים בדיון. נמצא איתנו ראש מטה הדיור הלאומי במשרד האוצר, מר זאב בילסקי, ותודה רבה שהגעת לפה, אנחנו יודעים שאתה צריך לעזוב קצת יותר מוקדם, ותשאיר איתנו את ניר מסיקה. ואת הצוות נמצאים כאן גם רשות המיסים, בנק ישראל, האוצר, רמי ועוד ועוד, וכמובן גם אנשים שהם בעצמם זכו בהגרלות, הם מייצגים את הזוכים. בראש ובראשונה, אנחנו מבקשים את הפרטים היבשים. כמה זה עולה? כמה תוכניות כבר מומשו? מתי זה הולך להסתיים? איך אתם סוקרים עד עכשיו את ההצלחה? מי באמת הזכאים שבסוף הצליחו להיכנס לדירה? כמה מהם נכנסים לדירה בעצמם וכמה מהדירות האלה בכלל הופכות להיות דירות להשקעה? אשמח לשמוע את דבריך. תודה רבה. גברתי היושבת ראש, אני היועץ
במשך שנים ממשלות ישראל לדורותיהם התעסקו בבעיה, מה לעשות? ובדרך כלל לא קמה שום תוכנית רצינית, מכיוון שתמיד היה ריב, את מכירה את הבית הזה מצוין, למי ניתן? האם ניתן רק למשרתי צבא, האם ניתן רק לפריפריה, האם ניתן זה, מה נעשה עם החרדים, מה נעשה עם המגזרים האחרים. כל הזמן היה ויכוחים למי ניתן, למי ניתן, ובסופו של דבר לא נתנו לאף אחד, וכתוצאה מזה מחירי הדיור נסקו, היה פה פשוט השתוללות של מחירים. ואם תסתכלי על השנים שלפני השלוש שנים האחרונות, זה היה לפעמים מספר דו ספרתי בשנה, וכל מי שלא היה לו דירה, הדירה רק התרחקה ממנו. שום פנים באופן לא התקרבה אליו, רק התרחקה עוד יותר. ואז נוצר פה באמת מצב שמי שההורים שלו יכולים לעזור לו, איכשהו השיג את הדירה. ומי שאין לו, אין לו, וגם לא יהיה לו, כי המחירים כל הזמן עולים. עכשיו, כתוצאה מעליית המחירים, גם נוצר פה שוק חדש של משקיעים. אנשים שלא צריכים להיות מיליונרים, יש לו 3-4 מיליון שקל שהוא קיבל פיצויים. הוא חושב, מה אני אעשה? אני אשקיע את זה בבנק? הבנק עוד מעט לוקח כסף כדי לשמור על הכסף שלנו. אז מה יש לי להשקיע? אני אשקיע בדירה. ואז אני אהנה גם מהשכירות, אבל בעיקר אני אהנה מעליית הערך. וזה תרם עוד יותר לעליית המחירים. בקדנציה הזאת, השר כחלון, לאחר מחשבה רבה, החליט כמה החלטות מאוד מאוד משמעותיות. קודם כל, התפקיד שאני נמצא בו היום הוא כתוצאה מההחלטה של שר האוצר, פעם ראשונה בהיסטוריה של מדינת ישראל, לחבר במקום אחד את רמי, שהם הבעלים של 93% מקרקעות המדינה, את מנהל התכנון, שהם מתכננים את כל הקרקעות האלה, ומתי דיור שהתעסק אך ורק בנושא הדיור. וקודמי בתפקיד עבד קשה מאוד, הזיע, רב עם כולם, אבל בסופו של דבר הוקם מתי דיור שמתעסק בזה. ואז מיד עם הקמת מתי הדיור נשאלה שאלה, אוקיי, עכשיו למי פונים? ואז קבלה החלטה שהיא מאוד מאוד משמעותית, שאומרים פונים לכולם. כל מי שאין לו דירה, זוג צעיר, מתחתן, חסר דיור, הוא יכול להיות זכאי לתוכנית של מחיר למשתכן. וכתוצאה מזה פנו לתוכנית בסביבות 120 אלף איש, כולם חסרי דיור. עד היום הוגרלו 62 אלף איש, חלק מהם כבר נמצאים בתוך הדירות בחודשים הקרובים ובשנים הקרובות. כמה? הוגרלו 62 אלף איש, תן לך את המספרים המדויקים. אנחנו 500 כבר בפנים. 1,300 תוך חודש נכנסים גם הם לדירות שלהם. ב-2019 ימסרו עוד 5,000 יחידות דיור. אתה יכול לפרט על המקומות? יש בערך 73 אתרים בכל הארץ שנבנו שם דירות. לא, אלה שנכנסו? נבנו עד היום באפולה, ברעננה, בדימונה, בלוד, בירושלים, בלוד. 500 בסך? 500 משפחות גרות היום בדירות שלהם. מתוך כל ה-62,000, 500 יש? המכרז הראשון של הזה היה באוקטובר 2015, זאת אומרת, גם בשלות של פרויקט זה... שלוש שנים. עכשיו, כדי... מה? זמן מי עשר? ו-1,300, אבל איפה ה-500 ו-1,300? הם נמצאים בחלק באפולה, חלק במרכז הארץ, חלק פרוסים על סדרות, אין פה איזשהו, זה המון תלוי ברשות המקומית, הרבה מאוד תלוי ביכולת, כי כדי לפנות להרבה מאוד אנשים ולעזור להם, אז התקבלה החלטה לעשות את ההגרלות לא בשלב שהקרקע כבר עברה את האישור של הוועדה המקומית ואתה יכול זה. אגב, אנחנו בדקנו גם את משך הזמן. בממוצע, קבלן פרטי שכל אחד מאיתנו קונה ממנו דירה, זה יכול להיות משהו בסביבות 20 חודש. אז למה נשארת מבין ביותר? הממוצע של מחיר למשתכן זה בערך 30 חודש. כלומר, יש פה הפרש בערך של 10 חודשים. עכשיו, התהליך הוא ארוך, וגם עברנו עכשיו מערכת בחירות לרשויות המקומיות, שעוד פעם הביאה לכך שהיו עיכובים, כי ברגע שאנחנו נכנסים למערכת בחירות, אז יש דברים שקורים כתוצאה מזה.
לפני שהדברים אושרו, במהלך שהדברים אושרו, נתקלנו בכל מיני מקומות. כל ה-62,000 שהוגרלו, זה כבר פרויקטים שאושרו? לא, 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 לא. ההגרלות הם לפני המכרזים. לפני היתר בנייה. לפני היתר בנייה, ולכן משך הזמן פה, וההתמודדות היא קשה מאוד. גם לפני תשתיות. עכשיו אנחנו, גם לפני תשתיות, אנחנו, עכשיו, מה שקרה היה פה שתי אפשרויות. אחת, ללכת ולעשות את מה שנעשה פה כדי לנסות ולמתן את המחירים, ובזה השר הצליח ב-100%, כי הדהרה שהייתה, ההשתוללות שהייתה נפסקה, אז יש עלייה ב-0.1, ירידה ב-0.1. יש עוד סיבות ללמה ההשתוללות נפסקה. ביניהם גם מחיר למשתכן שעזר לעצירת הטירוף הזה. וגם העובדה שהשוק מבוהל. יכול להיות, אני לא יודע, אני לא יודע מה זה מבוהל, אבל לפחות המשקיעים בדרך כלל יצאו מהשוק הזה, כי הם לא תרמו שום דבר מלבד עליית המחירים. ולכן היום אנחנו נמצאים בתוכנית שהיא תאפשר בסופו של דבר ל-60,000 איש חסרי דיור להגיע לדירה. כמה מתוך חלק הדירות מהם האלה? יגורו, חלק מהם יגורו בדירה, חלק מהם יזכירו את הדירה. אנחנו לא יודעים בשלב זה, אנחנו עוד לא יודעים כמה אנשים יזכירו, כמה אנשים... מתוך ה-500 שנים עשו את זה. מותר להם להזכיר את הדירה? כן. 5 שנים נדמה לי, לא? אבל... אפשר לדעת, זה... מתוך ה-500. לא יודע, אני לא... אפשר לדעת, זה עוד נחזרות בחודשים האחרונים. אפשר לעשות איכוש... רגע, מי שרוצה אחר כך את זכות הדיבור, שלא יתפרץ. אפשר לעשות איכוש מושכל, אבל אני חושב לעצמי שבפריפריה יזכירו יותר מאשר במרכז הארץ. אז מה ההיגיון, תגידו לי? הם נשארים בעצם בשוק השכירות, הם משכירים להעלות מחירים בשוק השכירות, ובעצם עוברים להיות מזכירי דירות, שנמצאים, שנייה, ההיגיון בסופו של דבר, כשאתה אדם ש... ואני עוד לא נכנסתי בכלל לשאלת הקריטריונים, שגם היא מוזרה, למה רק זוג נשוי יכול להיות... לא, אלא אם מעל גיל 35. עכשיו גם הורדנו את הגיל. הורדנו את הגיל? כן. ל-26. מה זה? ל-26. התחשבנו בך. אני שוכרת דירה. והעובדה ש... ואנשים שנמצאים בשכירות דירה, ובעצם מוציאים את מה שיש להם, למרות שהם קיבלו את ההנחה, מחכים את הזמן הזה. תוך הזמן הזה הם בכלל ממשיכים לשכור דירה. אחר כך הוא... הם לא יכולים לעבור לגור בה מסיבות כאלה ואחרות. אין שם תחבורה לאיפה שהם עובדים, או זה דורש מהם עוד השקעה של כסף, כי הם צריכים שני כלי רכב, כי במדינה הזאת אין תחבורה ציבורית כמו שצריך, ועוד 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 ועוד. אז בסוף מה יצאנו מכל הדבר הזה? השקענו 5 מיליארד שקלים, זה עלות בנדה? כן. עלות הסבסוד? כן. מה, בדיוק 5? בערך. 5 מיליארד שקלים. יש גם הסכמי הגג שהם התחייבו עליהם. זה גם צריך... 5 מיליארד על ציבור של 60,000 איש. אם תעשי חשבון, זה סבסוד של המדינה של 80,000 איש, של 80,000 שקל בממוצע. ששייכים לזה עשירון. לא, לא, לא. בואי נאמר, אותם עשירונים מיליונים לא הולכים למחיר למשתכן. אנחנו, התוכנית פה פתוחה לכולם, וחסרי הדיור הולכים לגור בדירה שהמחיר שלה 1,000,000 ומשהו שקל. מי שנמצא, שאת מכירה בעשירון העליון, הם גרים בתל אביב, לא יודע איפה. לא, לא, לא. מאיזה עשירון הם שייכים? לא ראינו אותם בזהו. לכל עשירון. מה השכר הממוצע של זוכי הגרלה אצלכם? אנחנו לבקשתך נעשה מחקר בדיוק כמה... זה משתנה לפי האזור. התוכנית, לא, סתיו, תראי, התוכנית, בואי נאמר, התוכנית נועדה לכל חסרי הדיור במדינת ישראל. בסדר, מה השכר הממוצע של אנשים שניגשים לתוכנית? אני לא יודע, לא... זה משתנה לפי האזורים ולפי הדירות. זאת אומרת, אין איזה משהו שזה מאפיין. הדירה הכי זולה שאפשר היום זה באזור ה500,000 שקל. משהו שיש לאזרח הממוצע בישראל, 500,000 שקל. הוא צריך להביא 100,000 שקל הון עצמי. עשינו איזשהו הסדר עם בנק ישראל. בפריפריה אפילו הסכום שזה יורד ל-60,000 שקל. וב-60,000 שקל להון עצמי. לא, הון עצמי. הון עצמי. הון עצמי 60,000 שקל. אפשר גם לקנות בפריפריה. המינימום זה 100,000 שקל, אבל הבנק מכיר בחלק של המענק. וב-60,000 שקל אפשר היום הון עצמי לרכוש דירה בפריפריה, כמובן עם משכנתא. באזורי עדיפות לאומית א' וב'. שמה עלות הדירה? כולל בעפולה בשביל... מתחילה מ500,000 שקל. הדירה על 500,000. כמה דירות כאלה יש לכם? אזור מה? לא, אפילו לא. כלומר, יש הרבה מקומות כמו... כולל במגזר הערבי, שיש כאלה...
בסכנין, בדימונה, בירוחם. בית שען. לראות ב-600 אלף שקל בית שען היה באמת מחיר ממש מאוד מאוד אטרקטיבי, אבל יש לדעתי כבר ברמת אלפי דירות של 600-500 אלף שקל. ושוב, מי הניגשים? כולם. באיזה מסכורות? אנחנו לא עושים בדיקה של מסכורות. איך אתם לא עושים בדיקה של מסכורות? אתם, שנייה, מדינה מחליטה לסבסד פרויקט ב5 מיליארד שקלים, לא סכום קטן. אפשר למנות פה עכשיו אם אתה רוצה, זה לפעמים תחביב שלנו, את הדברים שהיה אפשר לעשות ב5 מיליארד שקל כדי לעזור לחברה הישראלית. 5 מיליארד שקל הולכים לפרויקט. לא עושים בדיקה של, בינתיים אגב, לא עושים בדיקה של מי האנשים שנהנים מהפרויקט, למי זה עזר, למי זה לא... כי בסוף אנחנו מגלים שעזרנו רק לאנשים שהייתה להם גם דרך אחרת לקנות דירה, ובסוף נתנו להם הנחות, חילקנו להם הנחות סתם. אז לרשותך, קודם כל זה לא 5 מיליארד שקל השקעה ישירה, אלא 5 מיליארד שקל אובדן הכנסות. זה הבדל משמעותי. אני לא משמעותי. אובדן הכנסות זה הכנסה תיאורטית שבסופו של דבר מגיעה בחזרה דרך מיסים וכן הלאה, אבל לא משנה, רק פחת לשים את הדברים על השולחן, 5 מיליארד שקל זה המספר, אבל אובדן הכנסות זה לא השקעה של המדינה ישירה. בגלל שזאת השקעה, זה כסף שאחרת המדינה הייתה מרוויחה והיה יכול ללכת או לשירות דיור חברתי, או להפחית מיסים, או לעשות הרבה דברים אחרים. כסף זה כסף. אפשר לפתוח את הדיון על מה זה אומר פטורים וכו'. נראה לי שזה מיותר כרגע. אני קצת בספק שלא בדקתם את המשכורות של האנשים שנכנסים לדירות. זה נשמע לי, איך אתם מבקרים את התוכנית? מה הכלים כדי להבין אם התוכנית טובה או לא? קודם כל, עשינו סקר בזמנו לפני כשנתיים, והסקר שהיה בהתנדבות של זוכים, אז לא עשינו את הסקר הזה, ושם היו כל הסירונים. אני חושב, עוד פעם, לא בדקנו, אבל לדעתי, זה מתחלק על פני כל הציבור בארץ. חד משמעית, זה לא הסירונים מיליונים. הייתה עדי כתבה עיתונאית שעם כל הכבוד היא לא הייתה מדויקת בלשון המעטה. אבל אם היא לא מדויקת, אני קראתי את הכתבה, אם היא לא מדויקת, אתם צריכים להביא הוכחות לאי הדיון. לא להגיד, אני לא עובד בדוברות, אבל רק... ולתת נתונים. אבל זה חד משמעית, כלומר, זה מה שנקרא בשטח. רואים דירות ברעננה, בהרצליה, בדימונה ושדרות, אנשים קונים... מה זה דירה ברעננה? ברעננה זה המקום הגבוה ביותר בארץ, כאן הדוגמה הזאת, היה 16,300 שקל למטר. היו דירות במיליון וחצי, היו דירות מעל 3 מיליון, מצד שני... מיליון וחצי אחרי זה, זה היה דירות שהיו מוזולות ביותר. אגב, אני יכול להראות לך את המחירי דירות שם. יש דירות 3.5 מיליון. מצד שני, היו מאוד דירות. וזה 3.5 מיליון, שנייה. 3.5 מיליון זה שמה לכם סכום שעליו צריך. מי שיכול להרשות לעצמו דירה בסכום כזה, צריך לקבל הנחה מהמדינה? ולא זכאי דיור ציבורי? הדירות האלה לא נקראו. מצד שני, היו דירות בראשון לציון, מאות דירות ב-900 אלף שקל. דירות 3 חדרים. אבל ברגע שהחליטו שאין שום מבחן הכנסה, זה קרה. ברגע שהחליטו שאין מבחן הכנסה, ולמעשה כל מי שרוצה יכול לגשת לכל הגרלה שהוא רוצה בכל הארץ, במרכז ובפריפריה, השיקול זה היה שזה לא יהיה שום מחסום של הכנסות. כמובן שלאותה אוכלוסייה שאמורה להיות מיועדת, מה שנקרא, לדיור ציבורי, עשירונים 1, 2, 3, כנראה שהתוכנית הזאת פחות מתאימה. גם לא, ולה, 5, באמת, 6, 7, לא, 8. לא, יש גם בהחלט עשירונים 4, 5, 6, 7, 8. אז תראה לי את זה, לא, אני לא מבינה את הבהחלט. אם אתם, או שאתם יודעים את הנתונים, או שאתם לא יודעים את הנתונים. שאלתי שאלה מאוד פשוטה. לאיפה, איזו אוכלוסייה משתייכת? לפי ערים. שכר כמובן זה לא המדד היחידי, כי אם הם מביאים את הכסף מההורים, אז זה לא רק המשכורת שלהם. ושאלתי שאלה פשוטה, לאיזו אוכלוסייה זכאית ומקבלת, מצליחה לעבור את הגרלות האלה ולקבל דירה? מי אוכלוסייה שזוכה בהנחה הזאת? הביניים, מעמד הביניים. לא, אני לא מכירה, אני לא יודעת מה זה אומר. כולל מה? אתה יודע אגב שבכל הסקרים, כמה אזרחים, זו עובדה מאוד מעניינת, כמה אזרחים בישראל חושבים שהם מעמד ביניים? בהגדרה העצמית שלהם. יעקב, זה סקר, לא... מעל 80%. אני רוצה מספרים, לאיזה עשירון משייכים, לאיזה חלק באוכלוסייה, עם איזה נכסים מגיעים, זה המדד שלך להאם נתנו את ההנחה לאנשים הנכונים, או שאולי צריך לחשוב שוב עושה לרדת יותר שני. יש דיור ציבורי בתוך מחיר המשתכן, הייתה... כי הייתה טענה כזאת שחסר, ו... כן? נקבעו סדרה של פרויקטים, יש בעיה בבאר יעקב, שמי אילן דגני, מנהל אגף שיווק ברמי, היה בבאר יעקב בשיווק 5% מיחידות הדיור היו עבור דיור ציבורי,
וכרגע נרשמו עוד סדרה של פרויקטים, כולל אבן יהודה, ואני לא זוכר כרגע אחרים, שבהם נקבע גם כן מנגנון של 5% מיחידות הדיור, יהיו עבור דיור ציבורי. מתי זה יהיה מוכן? ובנוסף לזה בקצב גם שהם מאשרים עוד 10 שנים. בדיוק, למה אתה נכון? חברים? בנוסף לזה, על פי החוק, אנחנו, כדי לעזור לשוק השכירות, הוקמה חברה בשם דירה להשכיר. ועל פי החוק, הקרקעות שמוקצות, אחוז מהם הולך לדירה להשכיר, ואנחנו נמצאים היום בבנייה של כ-5,000-6,000 יחידות דיור, שהן תהיונה לשכירות ל-20 שנה, כאשר אחוז מסוים לזכאים, מחיר שכירות מופחת, והשאר עוזר להורדת מחירי השכירות, כי בסך הכל ברגע שנכנס פן נוסף של דיור להשכרה שלא היה לפני כן, מכוון על ידי הממשלה, אנחנו מקווים שגם נושא השכירות יבוא על תיקונו, כפי שדיברת בהתחלה. מופחת ממה? ממחיר שוק? כן, יש אחוז. למה החישוב הוא לפי הפחתה ממחיר שוק, שהוא לא מחיר שאנחנו קובעים או משפיעים עליו? משפיעים עליו, אבל זה דיון ארוך. ולא לפי ההסתכלות, אחוז מהשכר של המבקש הדירה, כמו שנהוג כמעט רוב מדינות העולם הערבי? יש, תראי, כשאת מדברת על דיור ציבורי, שהממשלה עכשיו אפשרה לחברת עמידר להנפיק אגרות חוב במיליארד שקל כדי לעזור בזה, אנחנו הבאנו את חברת המיגור לבניית של עוד 2,600 יחידות דיור, שזה דיור ציבורי, אבל הסחירות שאנחנו מדברים עליה היא סחירות שתאפשר לכל אותם אנשים שהיום סוחרים בשוק החופשי, אחרי שנה, שנתיים מגרשים אותם. כמה דירות אמרת בכנס האחרון שעברת בשנים האחרונות? 10. אז אני נקלט לי המעבר וחשבתי עליה כל פעם, אורזת, פורקת, מסדרת וזה. לכן אנחנו עכשיו הולכים... בתקופות כאלה אפשר להפסיק לפרוק. אז לכן מטה הדיור הולך על שכירות ל-20 שנה. השכירות הזאת לא תביא אותך שתפריקי 10 פעמים בכמה שנים. כן, לא, ברור, אני מאוד בעד, אתה יודע מה דעתי בעניין. השאלה שאני שואלת היא, למה הלכה נקבעת ממחיר שוק ולא המחיר נקבע? בעיקר כי המדינה מסבסדת את הקרקע הזאת בעלויות כל כך גבוהות, אז למה ההנחה לא נקבעת לפי, או המחיר הדירה בשכירות לא נקבע לפי ההכנסה של הדייר, כפי שנהוג בכל העולם. אני חייב להגיד לך לגבי הסבסוד. ההצלחה של הפרויקט הזה נבעה לא רק מהסבסוד של המדינה, שכפי שעשינו חשבון, זה לא מי יודע מה, כי אם עשינו חשבון של בערך 80,000 לדירה, ואתה פותר בעיה של זוגות צעירים, זה לא רע בכלל. אבל ההנחה נקבעה בגלל שיטת מחיר למשתכן. הקבלן לא יכול לקחת כמה שהוא רוצה. זה פעם ראשונה שבא הקבלן והוא מתמודד על המחיר שהוא נותן את הדירה, ולכן הגענו למרווחים שפעם הקבלנים היו שמים את השלט כבר מוכר את כל הדירות ועובר לפרויקט הבא. היום הקבלנים, ויש לנו מספר קבלנים מהצמרת של מדינת ישראל, שהם בונים אלפי דירות במחיר למשתכן, אבל מסתפקים ברווח נמוך מאוד. היתרון שלהם זה שהם באים, אנחנו מספקים את הלקוחות, אבל הם מסתפקים ברווח נמוך, והיתרון לגודל מביא אותם לזה שזה עדיין כדאי. מה האינטרס של הקבלן? כן, מה הופך את זה למטה כדאי? קודם כל, הם מקבלים גם סבסוד קרקע בתחילת הדרך, ומקבלים גם סבסוד נוסף בהמשך, נכון? לא, הם... שבס. הם מתחרים על מחיר מסוים שהוא זול. מראש אנחנו יודעים כמה תעלה הדירה הזאת. לכן הקבלן משתלם לו, מכיוון שהוא קודם כל הולך על יתרון לגודל. אם הוא לוקח כמה מאות דירות באותו מקום ויש לו פרויקט ליד זה, כדאי לו להיכנס. העובדה היא שרוב החברות הגדולות במדינת ישראל נכנסו למחיר למשתכן. אז כנראה שלמרות שהמחירים הם הרבה יותר זולים ממה שאותו קבלן בנה בצד השני של הרחוב, הוא עדיין נכנס לפרויקט. היו מקומות שבהם, בפרויקטים של מחיר למשתכן, קבלנים יצאו מהדרך באמצע? אחרי השחייה? יש מקרים שם. אחד רק שהיה איזשהו... היו קבלנים למעשה שאחרי שהם זכו לא עמדו בתנאי התשלום או לא עמדו בתנאי המכרז מבחינת המצאת המסמכים שהם היו צריכים להמציא,
ולכן בהתאם לתנאי המכרז הזכויות שלהם בוטלו. בחלק מהמקרים היה מקרים שכבר היו כבר משתכנים שכבר הוגרלו, ואז למעשה יצא מכרז באופן מיידי כדי שתהיה פגיעה מינימלית בדיירים האלה. אני רוצה להגיד גם עוד הערה בקשר לרמי. השלוש שנים האלה היוו מהפך, כי רמי מאז שנוסדה נבחנה תמיד כמה קרקע שיווקת וכמה כסף הכנסת. כמה יותר כסף, יותר טוב. פעם ראשונה שרמי חושבים אחרת לגמרי, והם משווקים את הקרקעות במודע לפרויקטים שלא מליבים להם את כל הכסף, כדי ש-60 אלף זוגות צעירים יוכלו... להם הזה זה לנו. להם זה לנו. זה מדינה, כן? נכון, להם זה לנו. אין פה איזה חברה פרטית, לפעמים זה מבלבל, אבל זה לא חברה פרטית. זה נכון, זה נכון, אבל רמי בכל אופן היה להם קו מחשבה כל השנים, וכל שרי האוצר תמיד בחנו את רמי כמה כסף הכנסת למדינה. ומה עשו בכסף אחר כך זה כבר שאלה אחרת. אבל היום רמי עושה כל מאמץ לשווק את הקרקעות על מנת שיהיו דירות בשכירות, על מנת שיהיו דירות לזוגות צעירים. זה היום המטרה שלהם. אני מבינה את זה, אני פשוט מה שאני לא מצליחה להבין, יש שני דברים, אני... תכף אני אשאל כל השאלה שכבר, אני חייבת לנסות להבין פה את המודל הכלכלי מבחינת קביעת סדרי עדיפויות. הרי אפשר בסכומים כאלה, גם בסכומים של סבסוד, אפשר להשקיע את הכסף אחרת, ואני לא מצליחה להבין מה יוצא מעבר לזה שזה עושה פרסומות טובות אחר כך, שמשתמשים בהם בשלטי חוצות. מה ההיגיון כאן? מצד אחד, חלק מהדירות האלה ילכו להשכרה, השכירות הזאת לא תהיה מפוקחת, הם יכולו להזכיר את זה בכמה כסף שהם רוצים, מחיר השכירות יכול לעלות כמה שהוא יעלה, ככה שזה לא באמת מספק, גם לא בונה פה שוק שכירות שהוא קצת יותר יציב, ממש שהשכירות ארוכת טווח שכולנו מסכימים על זה. שזה מודל שצריך לשאוף עליו. רגע, זה לא טוב שיש דירות לשכור? זה על הדירות, לא, זה על הדירות של האנשים שזכו במחיר למשתכן ולא יגורו שם כי זה רחוק להם מהעבודה או מסיבות אחרות והם מזכירים את הדירות. הם מזכירים והם יכולים להזכיר את הדירות בעצם בשכירות של שוק חופשי רגילה, למרות שהם קיבלו הנחה מאוד משמעותית מהמדינה. אז אני לא מבינה מה ההיגיון. נתנו להם הנחה משמעותית ואז הם מזכירים את הדירות האלה ואין שום מודל של רגולציה לשכירות. אין שום פיקוח באיזה מחיר שהם רוצים. אז הוספנו לשוק השכירות הפרטי והמחירים ממשיכים לעלות שם. בצד השני, עושים דירה להשכיר, אבל גם שם לא גוזרים את המחיר מהשכר של אדם. בכל מקום בעולם כמעט, השכירות בר השגה או דיור בר, שכירות בת השגה או דיור בר השגה, עובדים לפי פחות בערך המודל ופחות מ-30% מהכנסה הפנויה של השוכר. פה לא עושים לפי המודל הזה, אומרים מחיר שוק, נגזור ממנו איזושהי הנחה. אז גם שם בסוף זה מחירים שהם לא, הם לא מורידים את מחיר השכירות, אז אני לא מבינה מה ההיגיון. השקענו המון כסף, על מה? אני פשוט צריך להתנצל, אבל בפאת כבודך היה חשוב לי לבוא לישיבה ולכבד אותך בזה שבאתי, אני צריך לעזוב. אני מודה לך שבאת, אם רק תוכל להשיב לך. אני רק אשיב לך על זה. אתה גם מכיר את הנושא מצוין, טיפלת בזה גם בתפקידך הקודם. זה נכון. ואני זוכר שהיו עולים חדשים שהגיעו לארץ מהעלייה הגדולה מברית המועצות וזכו בדירה בחדרה. לא במחיר למשתכן, אז לא היה הדבר הזה. הזכירו את הדירה בחדרה, עברו לגור ברעננה, הוסיפו עוד קצת. מדינה בנתה אז כמעט מיליון יחידות. בואי נאמר, אם ברגולציה של היום לא היו בונים אפילו דירה אחת אז, אבל לא משנה, זה זמנים אחרים. אבל תראי, פעם ראשונה, סתיו, צריך להעריך את זה, שיש פרויקט שמיועד לכולם, שיש פרויקט שהביא לכך ש-60 אלף זוגות צעירים, חסרי דיור, מקבלים דירה. עכשיו, כשהייתי בסוכנות היהודית, נוסדה תוכנית של תגלית. ואנשים עם חזון יסדו את הדרך של תגלית, ואמרו, כל ילד יהודי, בכל מקום בעולם, רשאי לבוא פעם אחת בחיים שלו לישראל בחינם. אז נזעקנו כולנו, הייתי בדיוק כמוך, אמרתי, רגע, אחד שיש לו הרבה כסף, למה צריך לתת לו בחינם? זה ממש, וזאת לא הגבלה נכונה. מעבר לזה שהמודל תקצוב של תגלית, ששני שליש ממנו מגיעים מתרומות מחול, ולא מפה, עדיין, לפחות ככה זה היה, אבל אם את רוצה לפתור פעם אחת את הבעיה של, תראי, אם היה לך, אם היה פתרון לפני כן, לא היה פרויקט הזה. פעם ראשונה, פעם ראשונה, תקשיבי טוב, פעם ראשונה שיש לנו פרויקט שמיועד ובפועל הגרילו 60 אלף איש. עכשיו, אף אחד לא חייב. כמה מהם עזבו? כמה מהשישים אלף איש נטשו את העניין אחרי שהם הוגרלו, בהגרלה. גם, אני לא אגיד...
אני מאוד נזהרת לא להגיד מילה על הסיפור הזה של הגללות ו... זה כתבות לרחיבה. כמה אנשים עזבו לדור שישים אלף? יש הלימה בין כמות הדורות שיש לכמות הזוכים שיש בפרויקט. יש כאלה שבוחרים לעבור להגרלה אחרת, או בוחרים... כמה עזבו? אין, כאילו, יש כאן נתונים שהם... איפה נמצאים הנתונים כדי שהציבור יכול לראות? הנתונים קיימים, אבל זה... איפה? באתר שלנו, ואפשר גם... יש דוחות. לא, איפה נמצאים הנתונים כדי שהמוגרלים יראו את הנתונים על מתי... המוגרלים רואים מידע מאוד עשיר גם על עצמם, נקרא לזה ככה, וגם על כל הפרויקטים, אפשר להציג את זה גם פה, על מצב הפרויקט, על המחירים, על הדירות. לוחות זמנים? לוחות זמנים, יש לוחות זמנים ויש גם את ה... אם הוגשה בקשה ליתר, לא הוגשה בקשה ליתר, אם זה בבנייה, אם ביתר מלא וכן הלאה. המידע הזה מונגש ברמה, שככל שאני יכול להעיד, שלא לדעתי לא היה אתר ממשלתי שהיה עם חשיפה כזאת ועם שקיפות כזאת. עוד רגע נפתח את זה. בסופו של דבר עולם הנדל"ן. תודה רבה. תודה, שלום לכולם. אנחנו נמשיך. אם אתם רוצים לפתוח את זה על המצגת? נשמח, כן. ואני... כן, תציגו את עצמכם, רק מי שרוצים לדבר. אתה זוכה? אני זוכה. אני מנהל קבוצה של הזוכים. אני בפרויקט 402. הנציגים פה, המכובדים, ביום-יום, עצמאי. וזה לא העיסוק שלך גם? מה? הייצוג של... לא, התנדבתי לזה לגמרי, כי יש המון חוסר ידע בקרב הזוכים אצלנו. התנדבתי לעשות את זה כי אני מכיר את הנושא ומבין קצת יותר. מתי זכיתם? לפני שנה. מתי אתם אמרו להיכנס לדירה? אין לי מושג, הם בינתיים רק דוחים את זה ולא מראים לנו את הפרוטוקולים, וזה מאוד מעצבן. איזה מידע אתה נחשף אליו כשאתה... אין לי מידע. כל פעם שאנחנו פונים אליהם, אין מידע, אין פרוטוקולים, יד עלומה ואיזה ועדה מסתורית, במקום להיצמד למכרז שבין היזם לקבלן, בין היזם למדינה, כתוב שם 22 חודשים, 24 חודשים, לא, הקבלן מגיש 5 שנים, והם מאשרים את זה. הם אומרים שהם לא יודעים. כשאתה אחרי שזכית בהגרלה, אני לא רואה, אני מחכה לכנס, אני מגיע למידע אחר. בני, רואים מיקום בהגרלה, ורואים תאריך קבלת הקרקע. תאריך קבלת הקרקע. שמתי? אצלנו, הוא בראשון לראשון 2019 אמור להיות. תאריך קבלת הדירה? לפי המכרז שהם עשו עם הקבלן, זה אמור להיות טופס 4, עוד לא מסירה. הם אומרים עכשיו פתאום שיש הבדל בין טופס 4 למסירה. זה משהו חדש במדינה, שאני עדיין לא הבנתי איך זה עובד. כי אין תשתיות. לא, יש תשתיות. העירייה הקדימה את מסירת הקרקע בחצי שנה. הם ישבו 3 ימים בקבינט הדיור אחרי ההפגנות שלנו, בשביל לטקס את צייך לרדת מהפלונטר שהם עשו. הם חתמו לקבלן 6 שנים מועד מסירה. על מה? על למה? מה התנאים? רשות העתיקות אפילו עוד לא הייתה שם בשביל לעצור את זה. אני לא מבין. בנוסף למה שהוא אמר, אשר עובד, אני מפרויקט נרקיסים בראשון לציון. גם מוגרל? אני גם, זכיתי בהגרלה, אני בסוכי מהנדס תוכנה, מתנדב, משקיע מזמני, ומנסה לעזור לכל שכונת נרקיסים, שמונה 1,800 בערך יחידות דיור, שזכו בפנחי המשתכן. עכשיו בנוסף למה שהוא אמר, שאנחנו רואים את המיקום בהגרלה ואת תאריך מסירת הקרקע, בנוסף לזה, יש לנו, אנחנו בעצם חשופים לחוזה בין רמי לקבלן, ששם יש מספר מסוים X, זה המספר שאנחנו חשופים אליו, שהמספר הזה אומר, מהתאריך של מסירת הקרקע, יש לכם X חודשים עד לשלב קבלת טופס 4. זה מה שאנחנו חשופים אליו, מכרז שכבר נסגר ונחתם בעבר בין רמי לקבלן, שאנחנו רק יכולים לראות אותו. זה מה שאנחנו חשופים, מעבר לזה, מה מתנהל בין רמי לקבלן, כל ההקלות מאחורי הגב שלנו, הלוחות זמנים שם מאחורי הגב שלנו, את זה אנחנו לא רואים. אמורים לשלם גם מדד תשומות הבנייה, זה מאוד חשוב, זה עולה לנו כבר ב-10% בשנים האחרונות. ועוד נקודה אחת, אתם דיברתם פה על שכירות. הפרויקט הזה, אנחנו זכינו בראשון לציון שזה יחסית אזור אטרקטיבי. ועם כל זה, יש לנו הרבה, יש הרבה אי-כדאיות ואי-ודאות. וכתוצאה מזה, חלק פורשים, וזה גורם לזה שמי שזוכה זה בעצם בסופו של דבר אנשים שכן רוצים לגור
כי אנשים לא רוצים לחכות כל כך הרבה ושהכדאיות ירד להם בשביל שהם הם, הם, הם ייקחו את הסיכון לסחירות שאולי השוק, אולי בעצם לא, אולי לא להם סחירות. אז בסופו של דבר נשארים אנשים, הזוגות ש, שכן מעוניינים לגור, כי הם לא סתם יחכו את כל, את כל זה הזמן. זה טוב או לא טוב? אבל זה טוב, אם אנשים שבאמת שרוצים לגור. זה טוב שיש פחות שכירות, זה לא טוב שהאי כדאיות יורדת והאי ודאות גדלה, וכתוצאה מזה הם יורדים. כי הזוגות שכן רוצים להישאר, בעצם כרגע הם כביכול, המחירים שלהם רק עולים, הם משלמים שכירות. יש זוגות שעזבו כבר בעניין? הרבה, כן. מי אתה? אני גם זכיתי בנרקיסים בראשון, אפשר להבין? גם איך? תמונה שלי. רוצה להראות לך משהו. שמי נדב נחימוביץ', אני מהנרקיסים בראשון. יכולה להעביר את זה הלאה. אני זכיתי, כמו שאת רואה פה, בדיוק לפני שנה. זה ההדפסה של ה-SMS שקיבלתי בדיוק לפני שנה. קצת רקע למה שקורה. אז אנחנו זכינו לפני שנה שבמהלכה פשוט לא קרה שום דבר. אין עם מי לדבר. זה קבלן שאנחנו זכינו, אין מענה. אנחנו לא יודעים מה קורה, מי מדברים, מה הסיבות לעיכוב, מתי יהיה כנס. יש יותר, אין יותר, יש פשוט... חברה, אני זכיתי אצל קבלן ששמו מרדכי אביב בראשון, חברה ציבורית בורסאית, הייתה בכותרות שבוע שעבר בעקבות מקרה מחיר מטרה במודיעין, שמסתבר שמי שזכה שם, חלפו 40 חודשים בעצם מהזכייה שלהם, לא הוגש אפילו היתר. עכשיו, אני יכול להגיד לך, הישיבה הזאת הייתה אמורה להיות שבוע שעבר ונדחתה, והאמת שאני בדיעבד שמח שהיא נדחתה, כי אתמול יצאה כתבה בגלובס, שממש נתנה רקע מאוד מאוד מקיף על כל העיכובים וכל מה שקורה בארץ. בהמשך לשאלה האחרונה שאת שאלת את זאב, את שאלת כמה עזבו. אז אני חושב שלא צריך לשאול רק כמה עזבו, גם למה עזבו. יש הרבה חוסר ודאות. אני, הרגשה שלי שמרוב אבא ואמא בעצם לפרויקטים האלה, הילדים שזה הזוכים פשוט יתומים. יש פה את משרד השיכון, רמי, משרד האוצר, רשויות מקומיות, קבלן זוכה, חברת הבקרה. זו בירוקרטיה מאוד מאוד מורכבת ומסובכת להבנה, יש הרבה מאוד גופים, כל אחד בעצם מטיל את האחריות על האחר, והזוכים פשוט נופלים בין הכיסאות, בלי מישהו לדבר איתו וללא הגנה. בקרב הזוכים, וזה מתקשר לשאלה שלך, יש תחושת ייאוש מאוד מאוד גדולה, יש לא מעט זוכים שביטלו, אני באופן אישי מכיר חברים שלי שביטלו, וגם אני האמת שוקל את צעדיי, כי אם עברה שנה ולא קרה כלום, עברה יותר משנה למעשה, לא קרה שום דבר, ואני קורא שהקבלן שלי בעיר אחרת, כמעט 4 שנים לא עשה שום דבר, וזה עוד לפני הבנייה. יש פה את הנושא שהזכירו פה חברה על השולחן, שזה אחד, מדד תשומות הבנייה, מדד תשומות הבנייה מחושב מהרגע שהקבלן זוכה, לא מהרגע שאני זכיתי. כלומר, זה כבר נמדד במשך כמה שנים, זה עשרות אם לא מאות אלפי שקלים. הסחירות שאני משלם בזמן הזה, שזה גם כן מאות אלפי שקלים, זה די מטיל בס... כמה אתה עלייה לשנה? באחוזים, מדד, בוא נגיד, עוד 2 עד 2.5. הלוואי שהייתי יכול לשים את הכסף שלי שהוא מעבר עצמי לדירה ולהצמיד אותו למדד תשומות הבנייה, זה כנראה אפיק השקעה הכי טוב שיש בשוק. וזה אני אומר לך בתור מישהו שמתעסק בהשקעה. עכשיו, מה שקורה עוד פעם, באמת יש את הנושא הזה של העלויות הנוספות. עכשיו, יש לנו גם לא מעט שאלות פה, כמו למשל שאלת הבסיס, מי שאומר על הזכויות של הזוכים? למי אנחנו אמורים לפנות? מי אמור להגן עלינו? אין שקיפות, אין אכיפה, לא ברור לנו מה המנגנוני הבקרה, גם לא ברור לנו שאלת הבסיס, למה זה לוקח כל כך הרבה זמן, למה? זאת אומרת, איך יכול להיות מצב שזכייה של מחיר למשתכן היא לא בעדיפות מול פרויקטים אחרים? אוקיי, זאת אומרת, לצורך העניין, קבלן שבונה פרויקט רגיל וקבלן שבונה במחיר למשתכן, זמן ההמתנה שלו הוא בדיוק אותו דבר. בזמנו ביבי דיבר בכל מיני נסיבות, סופר טנקר וכאלה, איפה הסופר טנקר של הדיור? מה קורה עם זה? אנחנו לא יודעים מה החסמים, איזה גורם בשרשרת המורכבת שפירטתי קודם יוצר את העיכוב העיקרי. מדוע לא מופעלות סנקציות במקרה של הפרות? למשל, אצלנו, אצל הקבלן שלנו, התחושה שלנו שהוא זכה ביותר מדי פרויקטים. הוא זכה גם במודיעין במחיר מטרה, גם בראשון ברקפות, גם בראשון בנרקיסים, והוא לא עושה כלום ואין לי מלדבר. בואו נעשה ניסוי, נפתח את האתר ונראה מה קורה לאחד הפרויקטים שמדוברים פה לשכונת נרקיסים, ונראה איזה מידע עומד לפניהם באינטרנט. עד שזה יהיה, אם אפשר שזה בכל זאת איזשהו משפט שהוא יותר ברמת ה... תראה לך עזרה שם במקרו. הנה הקבל. שנייה, נפתח ראשון. אין מספק... לא, זה שלב ראשון. אין מספק שהתוכנית באה ושינתה פשוט את השוק. ברגע שהמדינה הציעה לאנשים דירות... אני כבר אזכיר, שנייה. הציעה דירות במחיר מוזל יותר, ששוב, ההנחה משתנה לפי האזורים בארץ,
זה יצא שינוי שוק מאוד רציני, ואנחנו היום מצליחים לראות את זה, שגם בקבלנים בשוק חופשי, שלא שייכים בכלל למחיר למשתכן, הבינו שהם צריכים סוף סוף להוריד את המחירים. כי ברגע שיש דירה בצד אחד של הרחוב במחיר X, ואותה דירה, כמעט אותה דירה, והיה כל מיני דיבורים לגבי המפרט, ובאמת חשוב לי פה בצורה הכי ברורה להגיד, המפרטים של דירות מחיר למשתכן לא נופלים ברמתה מכל דירה אחרת בשוק חופשי. בשלוש שנים, אתם עושים כל דבר באיחור של 5 שנים. אני בינתיים מאבד 200,000 שקל בשלוש שנים האלה. הסברתי זה אותם, התוכנית היא לא מושלמת, ואנחנו עושים תיקונים שיפורים. אז הייתם משאיר את זה לכחלון, ללפיד, הייתי קונה ב-34% פחות עם המע"מ אפס שלו. איפה בדיוק? בימים של כחלון עלה ב-17%. הדיור עלה ב-17%. תוריד את המע"מ גם. אני שזה לא מכיר ששר האוצר בקודם הצליח עם הזה שלו. ומה האמת, זה לא יודע, אבל נכון, אבל שזה בטח שזה לא מקום. אבל אני אומר שאנחנו באנו ואנחנו, שזה באנו ואנחנו עדיין עושים תיקונים ושיפורים תוך כדי תנועה. לבוא ולהגיד שהתוכנית לא קשובה ולציבור ואתומים. שאלתי אותך, ניר, שאלתי שאלות. אני מחפשת נתונים כדי להבין גם, כדי לחשוף לציבור מה באמת קורה שאנחנו אז הנה, אתה תכף יעלה ונוכל גם לראות. וגם להבין פה את היחס לזוכים. ושאלת לך, התחלות הבנייה בישראל ירדו. המספר שאנחנו, שזה מכירים, הוא סביב 50,000 יחידות דיור שיהיו עד סוף השנה. 50,000. 50,000 מה? יחידות דיור בהתחלות בנייה שיהיו עד סוף 2018, זה לפי המספרים. בשנה שעברה? זה היה סביב ה-52,000. ולפה שנה לפניה? פחות מ-50. פחות מ-50? אם אני, שזה לא טועה, ויש פה גם את ההתאחדות שזה גם יוכלו שלי להגיד, אלה המספרים שאנחנו מכירים. יש שזה כל הזמן פער בין הדיווחים של הלמ"ס באמצע השנה, והם עושים כל הזמן אחר כך עדכונים שקרו מאחור. אבל לפי הדיווחים של הלמ"ס, מאז 2012 לא הייתה כזאת, לא היה כזה שפל של התחלות בנייה. זה לא מספר שאנחנו שזה מכירים, אם המספר הוא סביב 50,000, זה גם מערכה שלנו שיהיה גם במספר השנה. מה קורה, מה בנוגע למשפרי דיור? בחלק מהדירות אפשרנו וגם להם לבוא ולהיכנס אל ההגרלה, ושוב, זה היה באמת שינוי שעשינו תוך כדי ותנועה שהבנו שגם לפלח הזה אמורים למצוא איזשהו סוג של פתרון, וחלק מהדירות אכן פתוחות להגרלה, גם למשפרים. איפה, באיזה אזורים? זה משתנה, אפשר לראות את זה, אבל זה בצפון ובדרום. וכמה מתוך הפרויקט, כמה מתוך המוגרלים למשפרי דיור? נרשמו כזכאים כ-7,000 משקי בית שהם נרשמו כזכאי דיור וזכו עד היום כ-400 פלוס מינוס 400 משפחות מה? 400 משפחות משקי בית שזכו בהגרלות מחיר למשתכן שהיו פתוחות למשפרי דיור. ועכשיו המגמה היא לפתוח את זה יותר משפרי דיור? אנחנו פותחים רק במקומות שבהם קודם כל יש עדיפות תמיד לחסרי הדירה, ורק במקומות שבהם נשארים דירות אנחנו פותחים למשפרי דיור. איך נשארות דירות? אנחנו מציגים את זה כמעט שממשהו כל כך בר השגה למעמד הביניים הישראלי, אז איך נקודם? זה אחוז מזערי. 400 דירות מתוך 62,000 שהגרלנו זה אחוז מאוד מזערי, אז אנחנו פותחים את זה רק למקומות האנשים. צריך לקחת... מה? הכוונה מאחורי התוכנית היא מצוינת, העניין שהלוחות זמנים הארוכים כל כך הם פשוט גומרים את התוכנית הזאת, כי אם אני זכיתי לפני שנה וזה יהיה מוכן עוד 8 שנים, זה לא עשיתי בזה כלום. לא, אני לא מצליחה להבין שם את... אני גם לא מצליחה להבין את ההיגיון בסדרי העדיפויות, כלומר למה את הסבסוד הולכים דווקא שם, ואני גם, כי היה אפשר להשתמש בצורה יותר חכמה שהייתה מורידה את מחירי הדיור בצורה הדרגתית ולא מצריכה בסוף סבסוד כזה. אני שמה את זה רגע בצד, אני לא מבינה איך הסבסוד בסוף משתלם, מדינה מסבסדת כסף, בסוף זה עולה לזוכים, המחיר אחרי כל השנים האלה ואחרי הזמן, זה יכול לעלות להם כמעט כמו שזה היה עולה להם בלי הסבסוד, ואז זה גם... אז היה, או שיש הנחה גבוהה, או ש... אבל מה שאני הכי לא מצליחה להבין, לא, זה ממש לא...
מה שאני הכי לא מצליחה להבין, זה על איזה מסד נתונים אתם מסתמכים. עד עכשיו לא... כמעט ולא קיבלנו פה מספר אחד. כשזכאי הולך להוציא תעודת זכאות על התוכנית, הוא לא צריך להצהיר על ההכנסות שלו. לא הכנסות שלו, לא הכנסות של הוריו. כשאתם, אתם המדינה, מפקחים ובודקים, התוכנית עובדת או לא עובדת, מדינה שבאה ואתם אנשי מקצוע. אני לא מתייחסת לצד הפוליטי של איך מסתכלים ואיך משווקים את התוכנית הזאת לציבור פוליטית. כי אנשי מקצוע, כשאתם בודקים אם תוכנית עובדת או לא עובדת, אם שווה לתקצב אותה, צריך לתקן אותה או צריך לעשות דברים אחרים, על איזה מסד נתונים אתם מסתכלים? אז אמרתי ואני אגיד עוד פעם, עשינו בדיקות לפי מספר יישובים, ואכן כל העשירונים, זה לא עשירון 10 ולא עשירון התשיעי, כל העשירונים יכולים שזה לגשת ואנחנו יכולים לראות פילוחים. שאלתי. עשינו פילוח לגבי ורחוב. איזה עשירונים הם שייכים? מה בדרך הרמת ההסתכרות שלהם? או ההון העצמי שלהם? תנו לנו נתונים אמיתיים. לא, אל תגיד לי יש ויש. יש ויש לא נתנים נתונים. שוב, אני יודע כמה אנשים זכו, אבל שזה ברגע שאותו איש לא בא והציר על ההכנסות שלו, אז אני לא יודע אם הבחור שזכה יש לו בהכנסות של 10,000 שקל בחודש או 20,000 שקל בחודש. מהבדיקות שאנחנו עשינו לפי מספר ערים, הפילוח ומשתנה בין עשירונים רביעי, חמישי, שישי, שביעי, שמיני, אותם... רביעי, חמישי, יש ברביעי, חמישי אנשים ש... באזורי הפריפריה, ברור, בוודאי. אני שוב פעם אומר ואני חוזר על זה, רגע, עוד משפט. תסביר לי קצת המודל המשפחתי של האנשים שזוכים, מאפיינים. מאפיינים דמוגרפיים, מאפיינים של תעסוקה. יש לך את זה. יש פה זכאות שם. יש את הזכאות לפי מצב משפחתי. אגב, זה דבר שמפורסם כדוח שבועי, שמתפרסם פעם בשבוע באתר, שכולם אחד כאן יכולים להיכנס לראות, גם פרויקט ספציפי וגם נתונים שהם פילוח שהם כלליים. בכל אופן, בכל אופן... תנו אותנו לאתר, ואנחנו עדיין מחכים פה עם השכונות להבין. דירה נתודה גוב. דירה גוב היה. טוב, אז אנחנו בשכונת נרקיסים. רגע, אם אתם רוצים את השכונת נרקיסים, תכנסו לדירה, סליחה, נקודה מוח, M-O-C-H. לא, אבל יש לי פה, הוא מופיע לי נרקיסים. במדלן. לא. דירה נקודה... דירה מה? תראה לי, אני פורם. שבעה נקודה 2% גרושים, 76.5% נשואים, 15.7% רווקים, יש עוד קצת, זה די בגדול החלוקה, כאשר אגב הזכאות היא לזוגות, כולל ידועים לציבור, כמובן זוגות חד מיניים, כלומר אין, הזכאות היא לכולם. בעיקר זוגות, אבל... הדירות כולם יהיו אלמנים עוד מעט. אבל 16%, אגב, גם אלמנים זה 0.4% מהזכאים. גם להם מגיע. אבל 16% הם רווקים ב... עם קרב הזכאים. כן, יש לזה כמה. נתונים אחרים מחוץ מהמצב המשפחתי שלהם? יש תעסוקה, שני הורים עובדים, יש גילאים, יש... החזקת כלי רכב, דברים... זה לא בדיקה, ברגע... כן, אני אגיד לך למה אני שואל... סליחה. אריאל. אני אגיד לך למה אני שואל את השאלות האלה. קודם הזכרתם את הסיפור של מתי הדיור, וכמה זה היה נכון לאחד את כל הדברים תחת מקום שאני מאוד מסכימה עם זה. הדבר המשרד שבעיניי הוא המשמעותי ביותר כדי לעשות דיור בר השגה בישראל, הוא משרד שלא נכלל בתוך מתי הדיור, זה משרד התחבורה. כדי שיהיה דיור בר-השגה בארץ, צריך תחבורה ציבורית. אין שום אפשרות לבנות דיור, לעשות דיור בר-השגה בלי תחבורה ציבורית, פשוט לא יקרה. בגלל זה כל אותם אנשים שזכו בפריפריה בסוף לא יגורו שם, אלא יהפכו את זה לדירות להשקעה. יהיה להם מאוד קשה לגור, שמשיכו לשלם מחירי שכירות גדול. אנחנו לא יודעים להגיד כלום, כי אתם לא יודעים נתונים. אני מסתמכת על הנתונים שאני מקבלת, מסקירות שעושה התקשורת בדרך כלל, אתם לא נותנים את הנתונים. אז אל תפריחו דברים שאני אומרת בלי לתת נתונים אחרים. פשוט תקנו לנו נתונים ואז נוכל באמת להסתמך על עובדות. כרגע אנחנו מסתכלים על נתוני למ"ס לפעמים ועל הדיווחים בתקשורת ועל הדיווחים שמגיעים מהזכאים עצמם. זה המידע שעומד לרשותנו, לכן כינסנו את הוועדה הזאת.
אבל התחבורה לא נמצאת שם. בתוך ההליך של החלטה איפה למקם דירות חדשות, גם תחבורה ציבורית היא לא שאלה, לא סוגיה שבכלל נכנסת להליך, נכון? ולכן לבדוק אם האנשים שזכאים, שהוגרלו, הם מחזיקים בכלי רכב או לא מחזיקים בכלי רכב, ועוד כל מיני שאלות ששאלתי קודם, שאלות מאוד מאוד חשובות כדי להבין אם הפרויקט עובד או לא. כן, שוב, זה לא היה חלק מה... איך אתם מציעים לי, כחברת כנסת, לפקח על העבודה שלכם? שזה תפקיד מרכזי מבין תפקידי. לפי איזה נתונים אני אמורה לפקח על העבודה הזו? לפי האינפורמציה עצמה שיש באתר של... אחד, לא. כל השאלות שאני שואלת פה, ניר, אתם לא נותנים לי תשובות. כי הכנסות, ברגע שמבחן הכנסה זה לא חלק מה... שאלתי המון שאלות, שאלתי על לוחות זמנים, שאלתי על הכנסה, שאלתי על איזה מעמד... יש הכל יש איזה באתר. גברתי היושב-ראש, הכל מופיע עם השלב של לפני היתר, סליחה, אבל אין עמידה בלוחות זמנים האלה, זה נורא נחמד שזה מופיע באינטרנט, אבל אין שום עמידה בלוחות זמנים האלה, זה משהו שהוא, וגם אין שום סנקציה אם אין עמידה בלוחות זמנים האלה. אז זה חסר משמעות. אם יש לוחות זמנים של X, ובפועל 4 שנים לא קורה כלום, אז מה המשמעות של זה? אין לזה משמעות. טוב, בואו נעבור. נניח שאני זוכה בדירה. אנחנו בנתונים התקופתיים, וזה העמוד שאני צריכה להיות בו? אוקיי. איפה אני יודעת מה מצב הדירה? אין צורך בסאונד. תודה, איך זה עובד? אני מכניסה... תודה לאנשי המחשבים. אני מכניסה את הפרטים האישיים... לא, זה אין צורך, זה פתוח לכולם אונליין, בלי סיסמה, בלי שום דבר. זה נכנסנו, דיברנו על ראשון לציון למשל, זה כל הפרויקטים הראשון, רואים גם פה את המחירים, מספר הדירות לזכאים. איפה אני רואה מה לוח זמנים לדירה? לוח זמנים על הדירה, צריך לדעת, זה רואים במכרז. מה זה ה-SMS המקסים של... נדון. בדרך לדירה משלך. זה למשל נכנסתי לפרויקט הראשון שהיה למעלה, לא ראיתי למה נכנסתי. של מי הקבלן? שימו לב, תאריך מדד ראשון נובמבר 2017, כלומר... יש פה, האם הוגשה או לא הוגשה בקשה להיתר? מה היה תאריך ההגרלה שהוא היה לפני כחצי שנה? פרטים על המחיר, תאריך המדד, נובמבר 17. משולם לוינשטיין, מה חברת הבקרה שאליה הם יכולים לפנות. יש פה נתונים שלפחות בעבר לא היה קרוב אפילו לרמה הזאת, כמובן מפה דינמית, מיקומים. מה שהכי חשוב זה מיקום בהגרלה ותאריך מסירת הקרקע. זה מה שאני אמרתי שרואים מפה. זה מה שרואים. נכון, זה חשוב מאוד, נכון? כל אדם יכול לבדוק. האתרים מאוד ידידותיים. נדע? כן. כשאתה נכנס לראות את הפרטים שלך, אתה כבוכה בהגרלה, איזה נתונים אתה מחפש? יש נתונים שהם אמורים להיות יותר מפורטים, כמו למשל מה קורה עם תהליך קבלת היתר, אין לי מושג. יש את זה פה. כתוב, רק אם כן או לא. אצלי למשל הקבלה לא קיבל היתר, אבל איפה זה עומד? בדרך לקבלת היתר. למה, האם הוגשה בקשה ליתר, לא הוגשה, אין שום שקיפות לגבי הנתונים האלה. אנחנו ניזונים מכל מיני, או מהעירייה, או מהאנשים שמכירים, אבל אם פונים לקבלן ושואלים אותו האם יש היתר ואם כן או לא, למה? לפחות בכתבה שהתפרסמה לגבי הקבלן שלי שבוע שעבר, התשובות שלו היו ממש לא לעניין בין מה ששאלו אותו. כלומר, התגובה שלו הייתה לא עניינית. זה לא כתבה, זה לא נכון. זה היה שם? מה? נכון. רצית להציג עוד שם? לא, אני רק אמרתי שסליחה, שלושה דברים רואים פה. מיקום בהגרלה, מסירת המגרש, והאם הקבלן קיבל היתר, אבל כן או לא. אין פה שום התייחסות לגבי התהליך. לא, זה או שהוא הגיש לבקשה, או שזה בתהליך, או שכבר ראיתם. או כן או לא. הנה השורה. אבל תיאורטית קבלן יכול להגיש בקשה להיתר גם 4 שנים. כתוב טרם או... זה מאוד מאוד כללי. סליחה, סתיו, נגיד שקבלן לא הגיש בקשה 5 שנים. כן, כן. אנחנו... יש זמן מרגע שקבלן... שנייה, יש רגע זמן מרגע שקבלן זוכה במכרז, ועד שהוא מוציא יותר בנייה, שבסופו החלק המשמעותי זה הרשויות המקומיות, שהם בעצם... מה הזמן מקסימום? הזמן מקסימום הוא בסוף לא... לקבלן יש לוחות זמנים מול המדינה להוציא את הדברים, וזה המדינה שהיא... למה מי עוקף את זה? זה משתנה, זה רשות, זה רשות, זה מקבלן לקבלן. זה לא הרגשה שלנו, אבל... הכי הרבה שזה יכול לקחת.
אנחנו רואים שזה לוקח באזור השנה, הרבה פעמים, וזה הזמן שבעצם מחכים החבר'ה בפחות או יותר, בזמן שהגרילו אותם, ועד שיש מידע מפורט לתת להם. זאת אומרת, בשלב שהקבלן מתכנן ומגיש את הבקשות שלו לרשות, והרשות מאשרת, זה זמן שעובר, ובאמת יש פה איזשהו עניין ש... ומה הזמן המקסימלי שזה קרה? לא ממוצע. הזמן המקסימלי שקרה, אני צריך לבדוק ברמה של... יש פרויקטים שלקחו קצת יותר משנה. אבל אנחנו כן רגע להגיד במחיר למשתכן, אנחנו המדינה פה מתערבת פעם ראשונה והקימה צוות שהולך ומלווה את הקבלנים ועוזר להם מול הרשויות והגופים בשביל לקבל את היתרים כמה שיותר מהר. אבל עוד פעם, הם לא בעדיפות. הם לא בעדיפות. זה בעדיפות. אנחנו מנהלים מעקב. זה המטרה שלו, לקום וללכת ולעזור לקבלנים האלה להוציא יותר כדי שהזוכים ייכנסו לדירות כמה שיותר מהר. איך רואים את זה? אפשר לדבר? אני יכול להגיד לך גם משהו? אני אגיד לך איך אני רואה את זה. תן לי רגע, יש לי משפט ותגיד. 30 אלף יחידות מתוך ה-62 אלף שהגרלנו, יש להם כבר או החלטת ועדה או יותר מלא. יותר מ-20 אלף מהדירות האלה אנחנו יודעים שהם כבר בבנייה, זאת אומרת זה לא איזה משהו שהוא באוויר, שום תוכנית לאומית אחרת בדיור בקודמות לא היו ברמה הזו, מחיר מטרה זה היה 1,500 דירות, מחיר המשתכן הקודם ב-10 שנים עשו 10,000 דירות, זה פה בבנייה 20 אלף דירות, וגם פרויקטים שהם טיפה מתעכבים, אנחנו במעקב אחרי הדבר הזה, אנחנו הולכים לרשויות, אנחנו עושים פה מטה הדיור, מקיים ישיבות עם ראשי הערים, עם ראש מקרקעי ישראל, משרד הבינוי השיכון, עם החברות, ואנחנו מנסים כמה שיותר לקצר במקומות שיש בהם תהליכים ולא מצליחים להוציא היתרים, לסייע בזה. בשוק החופשי הדברים האלה לוקחים יותר זמן. ורואים פה גם כן, שאנחנו אומרים אמנם שיש נטישות וזה, אין פה דירות, בטח לא בראשון לציון, שאין להם זוכים. אין דבר כזה. לא, זה ברור, זה ברור, אבל אני יכול להגיד לך שאני למשל, אם אני מסתכל על המיקום שלי בזכייה, לעומת המיקום שלי היום, המיקום שלי יותר גבוה. איך זה קרה? יש כאלה שיכולים. אנשים לפניי במקומות עוד יותר גבוהים, ואני במקום גבוה בזכייה, וזו הסיבה היחידה שאני לא מבטל את זה עד עכשיו. עובדה שפרשו. למה הם פרשו? כי אנשים לא מוכנים לחכות. כל מיני סיבות, אין משהו אחר. כל מיני סיבות. אנשים פורשים מכמה סיבות. או שנפתחה הגרלה במקום שהם מעדיפים, מקום אחר. המון מקרים כאלה. יכול להיות. המון מקרים כאלה. אנשים שכבר זכו בהגרלה, לא זכו להגרלה אחרת. בן אדם, אם השבוע ילך למשהו על העץ, אני לא יודע. אתם אומרים שזה כבר 62 אלף, אתם מתכוונים גם למדירות? לא, לדירות, יחידות דיור. בן אדם שביטל, הוא לא בזה, הוא לא נכנס. לא, בן אדם שביטל בהגרלה אחרת. הוא לא נספר. אם הוא זכה במקום אחר, אז הוא... לא נספר. זה דירות, זה לא אנשים. זה דירות. זה מספר דירות שהוגרלו, לא מספר אנשים שהוגרלו. הוגרלו הרבה יותר. ואגב, יש גם הרבה מקרים, בנוגע למה שאמרת מקודם, מקרים שאני מכיר באופן אישי, של אנשים שלקחו את החיים שלהם מהמרכז בגלל שהם זכו במקום אחר, כמו אפולה, כמו מעלות, והם עברו לגור שם. יש מקרים כאלה. עוד הפעם. עוד הפעם, אני בתפקיד שלי... אנחנו רוצים שאנשים יוכלו לחיות בצפון ובדרום, ובמה שנקרא הפריפריה. זה שאם יש מקרים כאלה והם אחרים, יש המון מקרים כאלה, הם אחרים ולא הכלל, זו בעיה. למה? למה זו בעיה? אם בן אדם רוצה לגור באזור שלו, או בן אדם רוצה, הוא אומר וואלה זכיתי, אז בוא נחשב להעתיק את החיים שלי, זה זכותו. למה זאת בעיה שמדינה שבסוף שטחה כל כך קטן, והיה אפשר עם תחבורה טובה לגרום לזה שממקום למקום אני גר בנהריה, אז אתה יכול להגיד לי משהו פריפריה. מה? אני גר בנהריה, אז אף אחד לא יכול להגיד לי משהו פריפריה. ותראה, החיים שלך נראה מחר, כי יש רכבת לנהריה, ובמקומות אחרים שבהם צריך להסתמך על אותו, אני מניחה. וצריך להסתמך רק על אוטובוסים, כמו רוב המקומות שנמצאים בגליל ובגולן, ולא על תנועת רכבות, אז יהיה הרבה יותר קשה לגור שם ולעבוד במרכז. יש רכבות מכרמיאל, יש רכבות מנהריה, יש רכבות מכל האזור שיכולים אנשים להגיע. אם אנשים רוצים תחבורה של רכבת, הם יכולים להגיע למקום של רכבת. רק כדי להגיע לרכבת צריך רכב פרטי. לא תמיד. ברוב המקרים. לא תמיד. ברוב מוחלט של המקרים. ברוב המקרים יש לך אחוזים? אותו דבר, זה לא ממש, להגיד רוב המקרים זה לא תמיד נכון. כשגרתי בנתניה, מקום מאוד מאוד קרוב לתל אביב, וכשגרתי שם, כדי להגיע לרכבת, הייתי צריכה לנסוע ברכב פרטי, כי אם הייתי מחפשת ומחכה לאוטובוס, זה היה לוקח הרבה מאוד זמן, ולכן צריך רכב פרטי כדי לנסוע באוטובוס. שזה כבר שאלות למשרד התחבורה. זה כל כך חד. שבוש, שזה לא קשור, צריך עכשיו לדיון הזה. במנהטן, כשבונים דירות חדשות, בניו יורק, כשבונים... מה? גדול עליי עם הנטל, אני אשך הכל נעריה, כאילו זה... כשבונים, לא להשמיץ את נעריה. אני לא רוצה את נעריה. כשבונים דירות חדשות בניו יורק, אז דבר ראשון שחושבים עליו, הדבר ראשון בתהליך התכנון, זה לתכנן לשם תחבורה ציבורית. אחרת לא בונים. זה התנאי המרכזי לכל פרויקט, בטח ובטח פרויקטים שהם בסבסוד ומה שנקרא דיור בר-השגה, דבר ראשון שחושבים עליו תחבורה. וזה חלק שאי אפשר לשמיד אותו, ולכן גם הנתונים שלכם כאן הם מאוד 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 חשובים. כי רק נתונים אמיתי, נתוני אמת יוכלו להסביר למדינה מה לעשות ואיך מייעלים את התאריך. לקחנו אבל את כל הדירות שהיו על המדף עכשיו,
וכבר עברו את כל הליכי התכנון. נכון, בעולם אידיאלי היה עדיף שהשר היה בא ואומר עכשיו פוס, אני לוקח את כל התוכניות, עושה להם רתכנון מחדש, מתכנן, מתחמים לתחבורה, פארקים והכל היה שזה מצוין, ואז אנשים היו לדירה הראשונה אולי עוד 10 שנים ונכנסים. אבל ברגע שהייתה החלטה לקחת את כל הדירות שעל המדף כרגע שעברו תכנון ולהכניס אותם אל התוכנית, ונכון, דירה שעברה תכנון הייתה קלאסית למחיר למשתכן. עם דירה של 6 חדרים שהמחיר שלה הוא 2.5 מיליון וצפונה, קלאסית ומתאימה למחיר למשתכן, כנראה שלא. החלופה, אבל הייתה רגע עוד משפט, החלופה הייתה לבוא, או שעוצרים את הכל ועושים תכנון ומפנטזים על 1001 דברים, וזה היה יכול להיות נפלא ומצוין, אבל זאת כחבון המון זמן. בעמדה של יש מקצוע. כן. באותן קרקעות, מקומות, דירות שכבר תוכננו, והמדינה מחליטה להוריד, בהנחה מאוד משמעותית, להוריד את מחיר הקרקע. לא היה יותר משתלם או יותר כדאי למדינה לעשות את זה במודל, נקרא לזה רגיל, של דיור בר השגה, שאומר, שלמשל, באנגליה מדובר ב-40%, בצרפת 20%, תלכו על משהו באמצע, אפילו תלכו על המינימליים, אם לא רוצים זה. 20% מהדירות הן בדיור בר השגה, איך נקבע דיור בר השגה? לפי נתח מתוך השכר, אחוז מהשכר של הדייר, והיתר במחירי שוק רגילים, וכמובן חלק, 5%, 10% דיור ציבורי כדי להחזיר ולשקם קצת את מאגר הדירות בדיור הציבורי. זה המודל, זה לא סתם מודל שהוא כל כך פופולרי ברחבי העולם. הוא מאוד הגיוני. הוא נותן מצד אחד ליזמים את התמריץ של מחירי שוק ודירות במסה, או אפילו תמריצים נוספים, כלומר יותר דירות על פני השטח וכו', ונותן למגוון הרבה יותר רחב של האוכלוסייה זכאות ללכת הדירות האלה. שוב, אני אומר, דיור ציבורי נכנסנו ויש איזשהו אחוז. עכשיו, אם היינו מחליטים שכן אנחנו עושים בכל מתחם מבחן הכנסה, מי שיש לו הכנסה של עד 6,000 שקל מקבל את הדירה ב-X הנחה, ומי שיש לו 10,000 בהנחה אחרת, זה כנראה היה הרבה יותר ומסרבל והיה לוקח הרבה מאוד זמן. ברגע שאנחנו אפשרנו לכולם, ברגע שאפשרנו לכולם לגשת לכל המגוון של הדירות בכל הארץ, לא לכולם, לא לי, סליחה, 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 אתה אומר לי פה עמדה, אני מצטערת, זאת עמדה, מה זה חצי מיליון שקל? זה סכום שלרוב מוחלט של אזרחי ישראל אין. ב60,000 שקל הון עצמי, אם אנשים שאין להם 60,000 שקל הון עצמי, הסיכוי שבנק ייתן לו במשכנתא, כמה אנשים בישראל יש 60,000 שקל הון עצמי? לעניות בדעתי בשביל לרכוש דירה. כמה זוגות בישראל מצליחים לחסוך, 2,000 שקל בחודש? כמה? מכירים את הנתונים האלה? את רוצה שאנשים יקנו? תעשה לי טובה. ודירה, מיליון עצמי, אני שואל אותך. אני אומרת דבר אחר. 60,000. יש בכל העולם מודל שניסו אותו מדינות כבר אין ספור פעמים, מדינות שהן לא מדינות שהן קומוניסטיות. אנגליה, צרפת, בפריז. המודל הזה קיים, במקומות שהם, אתה לא יכול בשום דרך להאשים אותם באיזה חוסר הבנה כלכלית, בגרמניה, הכלכלה החזקה באירופה, המודל הזה קיים, בצורה הרבה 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 יותר קיצונית. כל העולם עושה אותו, בישראל מחליטים ללכת על משהו שאי אפשר לקרוא לו חדשני, הוא פשוט עקום, אין בו שום היגיון, שום היגיון. כל מה שמנסים בעולם, אתם הולכים, אתם זורקים לפח, זה נראה לכם לא טוב, ואני אומרת לך, מעמדה מקצועית, ואתה אומר לי, הסיבה שאנחנו לא עושים דיור בר השגה לפי אחוז מהמשכורת הפנויה של האדם, שזה המודל הקיים והגיוני והנכון, רצינו לפשט כמה שיותר את התהליך. רצינו לפשט את התהליך כמה שיותר ולאפשר. עכשיו, אם את... במקום זה יצא תהליך עקום. אגב, לגבי הנתונים על התחלות בנייה, עשינו עכשיו בדיקה, הנתונים של הלמ"ס הרבה יותר נמוכים ממה שציינת. בסוף השנה, הערכה שלנו שהמספר יהיה סביב 50,000. סוף השנה, עכשיו זה יגיע ל-50,000 אל הערכות שלנו על סמך הניסיון שהיה לנו שכל מיני יש שינויים ועדכונים לאחור. בשנה שעברה זה היה הרבה פחות מ-50,000, ב-2017 זה היה על 40,000. לא, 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 זה היה הרבה יותר מ-40,000. זה היה באזור 50,000, בוודאות. כן, יוסי. את הזכרת בהתחלת הדיון את דוח מבקר המדינה, ואני מחזיק כאן את דוח מבקר המדינה, ואני רוצה לחדד את הנקודה הזאת, כי... לא, זה דוח מבקר המדינה 65ג' שפורסם במאי 2015, אוקיי? וזה חשוב, כי מבקר המדינה הוא לא ממציא נורמות, הוא למעשה מסתמך על הנורמות של משרד הבינוי והשיכון עצמו, והוא בודק את המימוש שלהם.
וכאן יש ציטוט בדוח של מה שכתוב בספר התקציב. מה בהצעת התקציב לשנת הכספים של משרד הבינוי והשיכון הוגדרו יעדי מדיניות הסיוע בדיור לסייע למשקי בית חסרי דירה במציאת פתרון דיור תוך התמקדות בקבוצות האוכלוסייה החלשות ביותר, לסייע למשקי בית הסוברים כתוצאה מקשיים ייחודיים ממצוקת דיור ולשפר את תנאי מגוריהם. ולמעשה מה שאנחנו רואים כאן זה בדיוק ההפך מהנורמות שמשרד הבינוי והשיכון בעצמו קבע. זאת אומרת, לקחו כאן סבסוד ענק של 5 מיליארד ש"ח והעבירו את זה לכולם, כפי שאתם מתארים את זה. זאת אומרת, בלי מבחן הכנסה, וזה זועק לשמיים, כיוון שאם היו פותרים את אותם אלפי, את הבעיה של אלה שכבר נמצאו זכאים לדיור ציבורי ושנים מסתובבים ללא דיור ציבורי, אני אומר שמשרד הבינוי והשיכון, לפי הנורמות שלו עצמו, לא היה צריך להשקיע אפילו שקל אחד לפני שהוא מספק את הדיור לאותם הזכאים שנמצאו זכאים על ידו. וזה לא, זה לא רק עניין של כל העולם, הרי גם בישראל היה דבר כזה פעם שנקרא דיור ציבורי, ואני חושב שצריך לחזור לזה. וזה גם לא יכול להיות שבשנה הרביעית כאילו נזכרים לעשות תוכנית, שזה בסדר גמור, אבל זה לא צריך לחכות לשנה רביעית. זה גם החוסר גם פשוט להפוך את זה, זה לקחת מודל שהיה צריך להתחיל אותו מלמטה, לבנות אותו, ופשוט להפוך. שנאמר שעליית המחירים נבלמה. אז עם כל הכבוד לעליית המחירים שנבלמה, אחרי עלייה של 100%, אם עליית מחירים נבלמת, זה לא תוצאה, זה פשיטת רגל. אפילו לפי הדוח מ-2014 עולה שלמעשה 74% מההכנסות של השכבות הנמוכות זה הולך להוצאות דיור. זאת אומרת שאי אפשר להתקיים מהוצאות הדיור הנוכחיות. אז צריך לשנות את זה, צריך להוריד את מחירי הדיור או להעלות את ההכנסות. לא יכול להיות דבר כזה להשתבח בזה שעליית המחיר נבלמה. בנק ישראל, הביקורת שלו לתוכנית זה שאיכות הדירות ירודה, התכנון מבוצע בצורה מהירה ולא ניתנת מחשבה על השפעות מרחביות כמו תחבורה ציבורית, תשתיות, מוסדות ושטחים ירוקים. האם יש פיקוח על איכות הבנייה בפרויקטים? אמרתם קודם שאין שום ירידה מבחינת... שאין הבדל בין המפרטים לשוק החופשי. וברשותך אני גם מזמין אותך ואת שאר חברי הוועדה לסיור בדירות. עשינו. תבואו לראות. עצמאית. וגם בשטחים, בחלק מהשטחים שבהם אמורות לקום דירות. השאלה, ובדקנו איך השטחים, איך אמורים להגיע לדירה. איך הדירות אותן נראות? לא, אבל אחת השאלות ששאלנו, לא ראינו דירות ממש. אז אנחנו מוזמנים. אבל אחת השאלות ששאלנו זאת ממנו, כשהגענו לחלק מהמקומות האלה, היה איך היינו מגיעים לפה בלי אוטו. ממש כאילו בטרמפים, אני לא יודעת דרך יחידה. מה קורה אם בן אדם נכנס לדירה ומבין שיש שם תקלה, או לאורך הדרך יש תקלה מבחינת המפרט, יש בעיות, למי הוא פונה? המדינה היא צד בעניין? הקבלן. זה רק מול הקבלן. בוודאי, הקבלן. אנחנו נכנסים בשום צורה, אנחנו מפקחים על תהליך ההגרלה, על המסירה כמו שצריך, על המפרט, אבל בסופו של דבר זה חוזה בין יזם לזוכה. וכמו בשוק הפרטי, יש מקום, המדינה בסוף לא... אבל אפשר רגע, מאיזה שלב זה נהיה חוזה בין יזם לזוכה? כי כרגע, לפי מה שאני מבין, אנחנו בכלל לא צד בעניין, כלומר, לצורך העניין, אחרי שאתה מציע חתת ועדה, יקראו לכם לבוא, לראות את הדירות, אבל עוד פעם, זה שלב שמבחינתי הוא ממש מתקדם, מה קורה בדרך? כלומר, לצורך העניין, שאלה מנגנונית, יש היום קבלן שחמש שנים לא עושה כלום. מי בא ומפקח עליו? מי בא, לא יודע, מחלק לו ערבויות, עוצר לו מדד תשומות בנייה, נותן לי איזושהי תשלום בשכר דירה על האיחור? אין שום דבר כזה. כלומר, לצורך העניין, תרחיש אפוקליפטי שלי, שהדירה שלי תהיה מוכנה עוד 10 שנים, אף אחד לא יכול להגיד לי שזה לא יקרה פה, כי אין אף אחד ששומר לי על הזכויות כדי שזה לא יקרה. איך הם מועדדים את זה? הם לטובת הקבלנים, הם לא לטובתם. אם הוא לא עומד בחוזה לפי ההסכם שאליו הוא עם רמי חתום, מי בודק? רמי, רשות מקרקעי ישראל, אם יש איזושהי הפרה של החוזה. איפה רואים את זה? איפה אני רואה את הדברים האלה? אני כיום רואה רק את המכרז שחור על גבי לבן, מה שנכתב לפני שנתיים. איפה אני רואה? איפה אוכפים את זה? אני רוצה לראות את זה עכשיו, בוא תראו לי פה בבקשה. איפה אני רואה את ההקלות שנותנים לקבלנים, ואת האכיפה, ואת הכנסות לגבי איחורים. אני רוצה לראות את זה, בבקשה. והקלות של איזה הקלות? הקלות, לדוגמה, בתאריך מסירת, בתאריך שלב הבנייה 42. זה מידע שאתה אמור, אם יש איזה עיכוב או דחייה, אתה אמור את זה לקבל מחברת הבקרה.
אז בבקשה, יש לי גם הרבה סליחות. מה זה, תגובת הבקרה של שלמי? זה גוף שלמעשה המדינה מעסיקה, והיא אמורה להיות בקשר עם הזוכים. כן, כן, זה איזושהי חברה חיצונית, שהיא אמורה להיות, שנייה רגע עוד משפט, שהיא אמורה להיות למעשה בקשר עם הזוכים, לעדכן אותם, והם אלה שלמעשה הזוכים עבורים אותם. חברה חיצונית שהמדינה עובדת איתה? תקשיב, אני תוך 5 דקות. איזה עלות? משרד הבינוי והשיכון. עלות של שתי חברות, לא יודע, שני מיליון שקל בשנה. אוקיי, אז זה חברה אחרת? אני לא רוצה, אבל המספרים, זה סדרי גודל, אבל... שהמדינה עובדת בהתקשרות? והם למעשה אמורים להיות אנשי הקשר של המדינה, אם זוכרים. הרושם שלנו זה שהחברה הזאת היא גם בקשר עם הקבלן? ודאי, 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 הם אלה ש... רגע, אני רוצה להתחיל שנייה. אתם נותנים סבסוד לקבלנים שעשו את הדבר הזה. ולמה אחר כך הקשר הופך להיות קשר שהוא רק בין הדייר לבין הקבלן? כלומר, לשני הגורמים נתתם בעצם סבסוד. ולמה אחר כך זה הופך להיות קשר שהוא רק בין הדייר או בין הזכאי לבין הקבלן, והמדינה שומטת את העניין הזה? היא לא שומטת. חברת הבקרה היא למעשה השלוחה של המדינה. לא, אמרת לי שאם יש תקלות או יש בעיות, אם צריך... לא, מה זאת אומרת? אם אחרי איכלוס, נגיד, חס וחלילה, יש... אני לא יכול לשמוע שאתה אומר דבר כזה. אם אחרי האכלוס, רגע, שנייה, אבל אם אחרי האכלוס יש נגיד בעיה של נזילה או שזה בעיה טכנית, אז זה כמובן לפי וחוזה המכר של הדייר עם החברה. המדינה אחר כך, שזה לא אמורה להיכנס ולתקן ליקויים בדירה אם יש נזילות או דברים, שזה יש את חוק המכר והדייר של חוק בדק בית, וזה כמו שזה עובד, פשוט ב... שוק החופשי. אני לא, אני חייב לציין פה, אתה אומר שחברת הבקרה היא השלוחה שלכם בשביל שאנחנו נוכל לפנות אליה עוד בשלב, עוד בשלבים האלה שזה לפני קבלת ההיתר ולפני החוזה שלי מול הקבלן. אני תוך 5 דקות יכול למצוא לך פה שיחה מוקלטת של חברת הבקרה שלי שהיא מודיעה לי חד וחלק בכמה שיחות, אנחנו ככה, אנחנו מבקרים רק את החוזה של הזוכים מול הקבלן, החוזה של הדירה שאני קניתי. עד שהקבלן לא יזמן אותי ואני אבחר דירה, אני כרגע, אין לי מה לדבר איתם. פשוט ככה אמרו לי בכמה שיחות, אל תדבר איתנו. אנחנו רק אחרי החוזה. להעביר לך... אני אעביר לך... אבל יש תקלה, אבל זה מי עולה? יש אנשים שמקבלים, יש אנשים שלא מקבלים מענה. אני שואלת השאלה, למה חברה פרטית היא החברה שצריכה לספק את המידע לזכאים? למה זה חברה פרטית ולא המדינה? למה המדינה לא עומדת מול אנשים שנכנסו להתחייבות כלכלית הגדולה ולא נותנת להם תשובות? השאלה שזה למה אנחנו עושים את זה במיקור חוץ? זה גם במיקור חוץ, זה במיקור חוץ שלו. יש 120 אלף זכאים. אם המדינה לבד תצטרך להיות אחראית על זה, זה נראה לי לפתוח תקן ואגב חדש. אין בערך חברה פרטית, אבל שמישהו יעשה את העבודה שלו. אז הם אמורים שזה, אתם אמורים לקבל תשובות, אני אומר את זה בצורה הכי ברורה, ואם בתשובות לא מספקות אתכם ולא זה, בסופו של דבר זה מגיע לכל עוד יותר בנייה. כמה תלונות קיבלתם במשרד? זה שוב, שזה מגיע דרך כל מיני ערוצים. אני עונה, זה מגיע דרך כל מיני ערוצים, דרך הלשכות של השרים, אלינו ישירות, אל האנשים, שזה לרמי, זה משתנה שזה בין עשרות למאות. אנשים ששואלים שאלות, לא קיבלנו תשובות, כן קיבלנו תשובות. אני, אתה יודע מה... אני אקריא, זו אותה פנייה שמגיעה לכאן דומה. אני אקריא בצורה הכי פשוטה שיכולה להיות. אחת הבעיות הכי גדולות של זוכים של מחיר למשתכן, אני גם לא ציינתי קודם, אני נשוי עם שני ילדים, את דיברת קודם על המעברי דירות שלך, עם ילדים זה הרבה יותר מסובך כבר, הרבה יותר מסובך, יש גנים, יש בתי ספר, זה סיוט. עכשיו, אף אחד אמיתי לא מדבר איתם, כלומר חוץ מה-SMS הזה שקיבלתי, אני פעם בחודש מקבל מייל מה חדש בתוכנית מחיר למשתכן, תכלס כלום, זה מייל כסת"ח כזה, ואין לי מי לדבר, אני לא יודע מה קורה, אני לא יודע מה הסיבות לעיכובים, לא עושים, אתה יודע מה, הקבלנים היה אפשר לחייב אותם לעשות איזשהו כנס, לפחות להסביר לאנשים איפה זה עומד עוד לפני הכנס השיווק. אין כלום, אנחנו פשוט באוויר לא יודעים מה קורה, תשמע, זה לא נעים, כאילו, אני מבין את הכוונות הטובות שלכם, אני מבין שיש רצון פה לעזור, יש פה רצון לפתור פה בעיה מאוד קשה של מחירי דיור מטורפים. אני בחרתי לא להיות בין אלה שלוקחים 1.5 מיליון שקל משכנתא ולמשכן את כל העתיד שלו. אבל האלטרנטיבה הזאת שחשבתי שהיא כבר עובדת, היא לא זזה לשום מקום, וזה מאוד מתסכל. אגב, מי הזוכה שאלת אותך קודם כמה משפחה חוסכת בעיניכם? אז בדקנו. רוצה לנחש? שוב, זה משתנה... לא, מה בדקת? בין
200,000 שקל עד לסכום של 500,000. כמה משפחה חוסכת בחודש, כסף? אה, עכשיו תהיה פרש שבין הזה. צריך לשלם בסוף לקחת דירות אפילו 3,000,000 שקל. כמה משפחה חוסכת בחודש? מישהו? כולל הקרן השתלמות או לא? מספר וזוכה מה שנקרא. לפי הלמ"ס, בשנה שעברה זה היה 121 שקלים בחודש. יודעים כמה שנים צריך כדי להגיע למחיר בסיס שלכם? 121 שקלים, אני מניח שזה אחרי תשלום משכנתה. איזה משכנתה? אני מניח שה-121 שקלים שהמשפחה חוסכת בחודש, אני מתאר לעצמי שזה אחרי שהם שילמו משכנתה. אתם קראתם לך שהמשפחה יש בית. בסדר, אבל עדיין 67% מהאנשים יש בית. מה? עדיין 67% מהמשפחות יש בית, אנחנו באנו לפתור את הבעיה לאלה שאין להם, זה בדיוק מטרת התוכנית. אתם לא פותרים את הבעיה לאלה שאין להם, בדיוק לזה אנחנו מנסים להגיע. אני רוצה להגיד עוד משהו שפשוט הוא לא נתפס. על כל שאלה שאני שואל את חברת הבקרה, בוא נגיד ככה, סיטואציה, נכון להיום זכיתי לפני שנה, אני כרגע שנה, אף אחד לא דיבר איתי, אני מחכה בעצם להיתרי בנייה שהקבלן שלי יגיש, ורק אז הוא יקרא לבחירה דירה. אני בינתיים, אם הוא יגיש. את האמת אבל, מתי פעם אחרונה קיבלת מייל מחברת הבקרה שמעדכן אותך על ההתקדמות? כל השנה הזאת? עכשיו, אחרונה, פעם אחרונה. כל השנה הזאת? מתי פעם אחרונה? אתה יודע, קיבלתי את זה לפני חודש, אבל בכל השנה קיבלתי פעמיים. אם אתה יודע, לא תשאל אותך. אז בכל השנה קיבלתי שתי מיילים. מתי פעם אחרונה קיבלת? לפני חודש. לפני חודש. אוקיי, זאת אומרת שלפני חודש קיבלת עדכון. כן, וחיכיתי אליו 11 חודשים. אז לפני חודש קיבלת עדכון. אז קודם כל, בדיוק לפני חודש, במסגרת הדברים שאנחנו עושים על מנת לשפר את שירות הלקוחות, מה שנקרא, אנחנו דרשנו מחברות הבקרה להעביר עדכון דו-חודשי לזוכים בנוגע למה שקורה בפרויקט שלהם. קיבלתי. אם יש התקדמות, באיזה מצב, הם יקבלו, כל הזמן הם יקבלו כעיקרון במהלך כל חודשיים עדכון. אם יהיה משהו שהוא קריטי לפני, זאת אומרת קבלת יותר... שנייה, קבלת יותר, אוקיי? אם קיבל קבלת יותר לדוגמה, אז העדכון הזה יצא לפני. מעכשיו כל חודשיים הם מקבלים עדכון. כל חודשיים, זה משהו שעבדנו עליו, הכנסנו את זה, וכל חודשיים הם יקבלו. לפני חודש הם קיבלו, אני מאמין שעוד חודש, ובטוח בעוד חודש, הם יקבלו עוד עדכון. אגב, על חברות הבקרה. חברות הבקרה זה לא שזרקנו אותם ואין שום משהו שעובד מולם. אנחנו עובדים מולם, גם מטה הדיור, גם משרד השיכון, באופן יומיומי. יש ממשרד השיכון, יש אנשים שעובדים בשיתוף פעולה מלא עם חברות הבקרה וממטה הדיור, במקרה גם אני חלק מהדבר הזה שעובד מול חברות הבקרה. כמה אנשים עובדים עם חברות הבקרה? שנייה, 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 אני עכשיו מדבר עם חברת הכנסת ו... סקרנות. תכף נענה על הכל, מה שתרצה. בגדול חברות הבקרה נותנות את המענה, הן נותנות את המענה גם לנו. אנחנו כל הזמן, יש לנו ישיבה שבועית שחברות הבקרה מעבירות אלינו מידע, ואנחנו, יש לנו את הצוות שעוזר להיתרים ומול הוועדות ולקדם דברים, שגם נותן את המידע לחברות הבקרה יומיומי, כאילו זה לא משהו שקורה איזה. וכן, גם בנוגע לפניות שמגיעות, מי שצריך לטפל בפניות זה חברת הבקרה, כי היא מטפלת בזוכים. נכון, גם אנחנו מטפלים בזוכים, יש המון פניות שמגיעות גם לחברת הבקרה, אז הן גם מגיעות גם למר זאב בייסקי וגם לכבוד שר האוצר וגם לכבוד שר השיכון וגם לכבוד חבר כנסת זאב, ואותה פנייה מגיעה... כל הכולם מכובדים וכל שנייה זה יכול... בסדר, אנחנו שומרים על זה. כבודם. אנחנו הפשוטים. בסופו של דבר, זה לא שהמדינה זרקה, המדינה כן משקיעה בגוף, שייתן את זה. זה שאתם אומרים שבדיווח פעם חודשיים זה מאוד משמח אותי. מה אתם עושים עם העלייה במדד תשומות הבנייה? אז שוב, אמרתי, הייתה בהחלטה של השר שמהמכרזים של מרץ 2018, והצמדה היא מיום היתר. לפני זה? לפני זה אין שום מנגנון שגורם לקבלנים להזדרז. הקריטריון שלהם זה... לא, יש כזה שאני מסביר לך אותם. יש לו לוחות זמנים במכרז שלו עם רמי. ואם הוא לא עומד בזה, רמי יכולה לבטל. הנה, הקבלן כבר לא עומד בזה. למה לא לוקחים אותו? זה צריך לגרום. יש לי הרגשה, אם הוא לא עומד בחוזה, שגם לא יעקפו אותו. אני אומר לך, אילן הסביר שזה מקודם, שיש גם כאלה שעשינו להם חילות וביטול חוזה. כבר פנו לאורך. אבל זו דוגמה שאני מביא, שאנחנו כן השתפרנו ועשינו בעקבות הבקשות שקיבלנו מהציבור.
וכל הצעות וכל הדברים שיש לכם, אנחנו לא אטומים ואומרים, אנחנו לא מקשיבים, לא שום דבר. המטרה של הדיון הייתה להשתפר. אז בדיוק שזה אנחנו כאן. אני רוצה שנייה. לגבי חברות הבקרה יש לי איזה משהו. מה? זה לא רק שלא מקבלים מענה, התפקיד של חברת הבקרה הוא גם לאשר את החוזים שהיזם או הקבלן חותם או עתיד לחתום עם הזוכים. ופה במקרה הזה, גם כשעורך דין בודק את החוזה ומוצא בו פגמים, ויש המון פגמים, כי אנחנו קהל שבוי, ואין לנו גם זמן לקרוא את החוזה. אנחנו קהל שבוי, אל תגידו את זה. אנחנו קהל שבוי, אנחנו יודעים את זה. הקבלנים מנצלים את זה, אוקיי, אנחנו לא קבלן שבוי, אבל הקבלנים מנצלים את זה. הם מנצלים את זה ואין לנו פתרון דרך חברת הבקרה. היא רק מעדכנת דברים שאני כבר יודע. אז רגע, תן לי להגיד משהו. גם אם אנחנו מוצאים פגמים בבדיקות של ההסכמים או במפרטים ושולחים פנייה לחברות הבקרה, ויש לי פה עדויות, אם אתה רוצה, אני אראה לך אותם, הן לא מעדכנות. הן אפילו לא שולחות את הסטטוס, הן לא אומרות מה הסטטוס של הפנייה. הן מעבירות את המידע לקבלן, ואנחנו מקבלים את המידע כמו שהוא מהקבלן, ואי אפשר לערער עליו ואי אפשר לעשות נגדו כלום. וקיבלתם הרבה, גם אצלכם במחלקה המשפטית, קיבלתם כמה וכמה פעמים כל מיני העברות ובעיות שיש לאחוזים הבעייתיים שלהם. ואתם אומרים, החוזה הוא לא הטופ, מי שמעליו זה המכרז. ואנחנו הולכים למכרז ואומרים, היי, קבלן, יש פה בעיה. המכרז גובר על החוזה. אתם גם חותמים על זה, אתם מאשרים שמה שכתוב במכרז אמור לגבור על החוזה. וכשמביאים את זה לידיעתכם ואומרים לכם שיש פה בעיה וזה בניגוד למכרז, אתם לא רק שלא מטפלים בזה, אתם מעלימים עין, אתם מטטים את זה. בדרך אלגנטית, כמו עם הטופס 4. תודה. אני יכול להגיד שהיזמים, מבחינתם החוזים שהם חותמים מולנו הרבה פחות, בתנאים הרבה פחות טובים בכמה וכמה מובנים מאשר התנאים שלהם בשוק החופשי. זה אחד הטענות של היזמים כל הזמן, למשל פיצוי מוסכם 2%, זה אחד מהדברים שהתאחדות הקבלנים לדידם רבה איתנו, בצדק, שאם אדם יכול בשלבים מוקדמים מתקדמים של הבנייה, הוא מקבל רק 2% פיצוי מוסכם, כשבשוק החופשי זה פי 3, פי 4, פי 5, לדוגמה. אנחנו עוברים על החוזים, סורקים אותם בצורה טובה ותמיד, ואם יש דבר שפספסנו לצורך העניין, דבר של עורכי הדין או הזוכים, הנציגים שלהם חושבים שהדבר לא נעשה כמו שצריך, הדלת שלנו פתוחה ואנחנו שינינו ו... אחרי שפונים לחברת בקרה, מה הצעד הבא של הזוכה? פנה לחברת בקרה, לא קיבל תשובה, מי יכול לפנות למשרד? אני אגיד לך, הם אומרים במפורש, יש לך שאלה, אנחנו לא הכתובת, תפנה לפניות הציבור במשרד הבינוי והשיכון. על כל שאלה מפנים לשם. אני הפניתי לשם, מכתב תלונה על חברת הבקרה. קיבלתי אחרי זה מייל מחברת הבקרה, אנחנו מטפלים בפנייה שלך. הם מטפלים בתלונה שלי על חברת הבקרה. זה מה שקורה, זה המסלול. זה פשוט. מטפלים. אני יכול להגיד את זה דברים שאמרתם אחד, עדיין לא הצלחתי להבין כמה אנשים עובדים בחברת בקרה כזאת. מעניין אותי כמה אנשים משהו. זה אחד, כי יש המון פרויקטים והמון זוכים, ואני אישית מרגיש ממה שאנשים בדקו, שאין מספיק סדר גודל של סדק של אנשים שעובדים שם לטפל בזה. זה אחד. בלי תמיד עונה אותה נציגה. 20 איש יש 25 איש, יש בכל חברה מעל 10, 10. כלומר יש שני אדריכלים למשל מסתכל חברה אחת, שני עורכי דין, חמישה נציגי מוקד. מה הזמן הפנייה הממוצע? מה לטיפול בפנייה השנייה? יש מנהל פרויקטים, סליחה. מה הזמן הממוצע של טיפול בפנייה? הם מחויבים לפחות במכרז החדש בשתי דקות, נדמה לי, לענות לטלפון. ואם לא לחזור... של פנייה בכלל, מרגע קבלת הפנייה ועד לטיפול בסיפור. אני לא זוכר על פה, יש הטיפול לתוך מספר ימים מועט, אני לא זוכר בעל פה את התנאי החוזה. אגב, החברות בקרה... אני רוצה רגע לבקש מבנק ישראל... כן. שלום. את רוצה התייחסות לפרויקט בכללי? כי זה מאוד רחב. אוקיי, אפשר לדבר על כל הנושא. תמלקי לנו.
תצטי לנו את זה. אז אני אנסה. קודם כל, את התחלת מזה ש... יש טענה שאולי לא כולם צריכים לקבל את הסבסוד ממדינה. אני הייתי מסתכל על זה בכיוון אחר. אני הייתי אומרת שהתוכנית הזאת מעלה את אי שוויון, כי נותנת יותר למי שגם יש יותר, והיא נותנת פחות למי שיש לו פחות, כי אם את יכולה לבדוק, גם יש, אני חושבת, יש מסמך. לגבי ההנחות הממוצעות בפריפריה ובמרכז, זה הבדל מאוד גדול. את מבינה שלא כל אחד יכול לקנות דירה, אפילו בראשון, לא מדברת על הרצליה ורעננה, גם אם אתה זוכה, אתה לא תמיד יכול לממש את זה, כי אין לך מספיק הון עצמי. אז בעצם זה מעלה את השוויון, וזה מקבע אנשים... את המספרים שנשמע? אני חושבת שיש את זה בפרק, אם תעשי לי לפרק של שנה שם, לא בכלל. אני חושבת שזה משהו כמו 100-150 אלף שקל בפריפריה, ו-500-600 אלף שקל במרכז. זה מדהים, אוקיי. אז זה דבר אחד. אנשים שיש להם אפשרות מקבלים הנחה של 500,000 שקל, ואנשים שאין להם אפשרות מקבלות לא מקבלים בכלל לא את הסבסוד, ומי שנמצא שם באמצע מקבל את ההנחה. הבעיה זה לא רק הכסף, הבעיה שאת האנשים היותר מסכנים, ונגיד ככה, זה מקבע בפריפריה במקומות שאין תחבורה, שאין עבודה, שאין תעסוקה, אוקיי? זה לא נותן להם אפשרות לניידות חברתית, וזה דווקא מאוד שונה מהסיפור של כל מיני מדינות שדיברת עליהן, כמו גרמניה וצרפת ואנגליה וזה, שאיפה שנותנים דיור לכל מיני סוגים של אנשים. עכשיו, הדבר השני שהוא מאוד חשוב, התוכנית הזאת מעלה את הביקושים, כי היא מצרפת אנשים שלא התכוונו לקנות דירה, אבל רוצים לקבל הנחה. בנושא של שקיפות, אני רוצה להזכיר, ככה נזרק פה באוויר סיפור של איזשהו סקר שנעשה במטה הדיור. הוא נעשה בהשתתפות של בנק ישראל, בנק ישראל גם ניסח את השאלות. בשנה שעברה ביקשנו את התוצאות של הסקר. נתנו לנו לראות אותו במצגת, לא נתנו לנו את המצגת, ואמרו שהסקר לא נכון. מה? אני לא יודעת, לא, זה לא השאלות, זה לא אליי, זה למטה הדיור. אי אפשר לראות את הסקר הזה, כאילו לא טוב. מה זאת אומרת? היו שם שאלות גם האם התכוונת לקנות דירה בלי התוכנית, והיו שאלות לגבי ויתורים. אני לא זוכרת עכשיו את הכל, זה היה לפני שנה כמעט, אבל אם אני יכולה לבקש ממך, כאחראית כל השקיפות, שהנתונים האלה יועברו אלייך, לבנק ישראל ולכל הגורמים שמשתתפים בנושא הזה, ואולי יועבר סקר חדש ואנחנו נקבל תשובות, אז אני חושבת שזה מאוד יעזור. אנחנו פשוט קיבלנו בשנה שעברה סירוב מוחלט להעביר לנו את הנתונים. בהחלט, אני גם מאוד מופתעת לאור העובדה של רוב השאלות ששאלתי לגבי מצבם של הזוכים, אמרתם שאתם לא בודקים את זה. זה הסקר שהוא מתייחס לזה. אבל בעצם כן בדקתם את זה. זה היה סקר שלא עמד בכללים של הסטטיסטיקה. מה זאת אומרת? עשינו פשוט איזשהו סקר לקראי. זה בדיוק הסקר שאריאל הזכיר. הסקר, אני לא טיפלתי את זה, אבל בכל אופן אני יכול לבדוק את זה. אני יודע שיש תוכנית לעשות סקר חדש, אבל הסקר הזה לא עמד בכללים של הזה. היו שם תוצאות, דווקא 80% טענו שמעלים את זוכר נכון, שמתקבלים כן לגור את זה, 80% ומשהו, אבל בסוף לא, אני לא יודע לגבי הסיפור שסיפרה פה הנציגה. אז אנחנו נשמח, אם אתם מוזמנים. בשנה האחרונה לא עשיתם סקר שכן עומד בכללים? קודם כל אתם מוזמנים, אתם אומרים שיש שיתוף פעולה או לא יש שיתוף פעולה, אתם מוזמנים, אני לא... זה לא בדיוק שיתוף פעולה, כשמרים ולא נותנים נתונים, אבל נמשיך את זה. אגב, אני שומעת גם מחוקרים באוניברסיטאות שמבקשים נתונים, אני שומעת שקשה להם מאוד מאוד לקבל נתונים. הנתונים שלנו יש, כמו שאפשר לראות, זה פשוט אונליין. צריך שזה ייכנס לאתר ולראות. לא, לא, שצריך שייכנס. מה שאנחנו אוספים ויודעים, אבל אני מסביר לך, נתוני שכר, ברגע שזה לא אחד מהקריטריונים. נתונים על מאיזה, סליחה, די. נתונים על מאיזה עשירות. אתם מבינים הרי כמה המערכת הזאת מעוותת. כל אזרחי ישראל משלמים מיסים, כולל האוכלוסיות המוחלשות ביותר, הם משלמים גם מע"מ של 17%. כולם משלמים את המס הזה, זה הולך למדינה, ואז המדינה מחליטה לחלק הטבות בחצי מיליון שקל לאזרחים שנמצאים בטופ של הטופ של הטופ.
מבחינת השכר או ההון העצמי שלהם, ההון האישי שלהם. שאת חושבת, אנחנו עוד פעם אומרים שזה מתחלק בין כל העשירונים. אתם אומרים את זה, אבל זה לא מבוסס על שום נתונים. לא נתת לי פעם אחת פה נתונים אמיתיים, אתה רק אומר את זה. לא יכול להיות שבן אדם שנמצא בעשירון רביעי או חמישי, זכאי להיות במחיר למשתכן, פשוט לא יכול להיות. אין דבר כזה, אין עוד סכומים שם. כי אם משפחה ממוצעת בישראל חוסכת 121 שקלים בחודש, היא לא יכולה להגיע, היא תגיע להון העצמי המינימלי שם של כמה עשרות אלפי שקלים אחרי 800 שנה. אז זה לא יכול להיות. פשוט לא יכול להיות, ולכן אני מבקש מכם נתונים אמיתיים. באמת, למען השם, אתם נציגי המדינה, אתם אנשי מקצוע, איך אתם עושים תוכנית כזאת בעלות של מעל 5 מיליארד שקל בלי לבדוק נתונים? איך? באיזה עולם זה קורה? טוב, שאלה הבאה שלי, בתור כלכלנית. האם באמת צריך את התוכנית הזאת, או שאפשר פשוט לשווק הרבה יותר קרקעות ואז המחירים ירדו? לתת לשוק לפתור את הבעיה. לא קיבלתי בשום מקום את התשובה לזה. מה התשובה הרשמית? פנו אליך בכלל. שמה? מבנק ישראל, כאילו, אפשר לפנות גם בלי הוועדה לבקש נתונים. אני לא מכיר פנייה ואני נמצא הרבה זמן במטה הדיור. בשנה שעברה פנינו, היינו בפגישה. המפקחת על הבנקים הגיעה איתנו, יחד עם זה בינסקי לסיור, וכל דבר שביקשו לפני הסיור קיבלו. זה נשמע לי פעם ראשונה. אתה רוצה להגיד שאני משקר? לא, אני לא אומר, אני לא מכיר, אני אישית. אני גם ניר שעובד יחד עם הסרגל לא מכיר. אז נראה לי שיש מקום לעשות את זה. מה זאת אומרת? אין דיון רצוף? מפקחת על הבנקים הייתה איתנו לפני כמה זמן, ביקשה נתונים, קיבלה את מה שביקשה, הייתה לנו מסיור בשטח, אנחנו לא מכירים משהו שלא נהנה לבנק ישראל. בתקשורת שמענו מה קרה אחרי שעמדת בנק ישראל פורסמה בעניין. יכולת לרמז? עם הפיקוח על הבנקים יש לנו שיתוף פעולה. אבל זה משהו אחר, זה שאלות אחרות, זה שאלות של יציבות, אנחנו במחקר מדברים על דברים אחרים. איפה עובדים על כדאיות כלכלית, על בחינה של הנתונים, כמו שתיבור כרגע, כמו שאנחנו מדברים עליו, מדברים עליהם בשעתיים האחרונות? כלכלן הראשי באוצר עושה בדיקות, אבל שוב, זה פר יישוב, פר הגרלה, זה משהו שאפשר לראות אותו. בדיקות שבוקות את הכדאיות של כל הפרויקט. על הזוכים, הרגע, לפני כן, אבל הזוכים אפשר שזה לראות את זה. איך היא משפיעה על השוק? האם היא נכונה? האם היא באמת מביאה למורד עובדת מחירים? האם היא מביאה ליותר אנשים זכאות לדירה שבה הם באמת גרים? האם זה עובר יותר, מייצר יותר דירות להשקעה? האם בסופו של דבר זה משתלם גם לזוכים עצמם? האם אנחנו נותנים את ההנחות לאנשים הנכונים בחברה? מי עושה את כל ה... בכלכלן הראשי באוצר מדי חודש מפרסם איזשהו דוח בעקבות ביקורת שהוא עושה ו... למרות שכל הנתונים שביקשתי האלה אין לכם. הוא מפורסם לציבור? ברמת היישובים, בוודאי. כל הדוחות... אז יש רק מספר דירות שנמכרו דרך מחירי משתכן. יש שם שום דיון מעבר. יש גם על המחירים ויש גם על ההכנסות. הוא עשה שזה על יבנה ועל הפולה, ואם תרצה אפשר גם לראות את המחקרים שהוא עשה. אבל לא על מי הם הזכאים. גם למי הם הזכאים, אבל זה לא ברמה ארצית של כל הארץ, אלא הוא כל הזמן בוחר יישוב אחר ובודק. מי האוכלוסייה, באיזה שכר, ומי למעשה אותה אוכלוסייה שחושב שאני רואה. אז מה הבעיה שלך לתת את הנתון? אמרתי, שזה נמצא אולי, כי אין לנו את זה ברמה ארצית, יש לנו את זה פר יישוב ויישוב, לפי אותה בדיקה ולפי אותו מחקר שהוא עושה. בבקשה, בוא נעבור עוד יישוב ויישוב, תגיד לי ברעננה ובראשון לציון וב... אז אני אעלה ואני אעלה, אנחנו יכול רגע להיכנס. אם יש את זה פר יישוב, אז למה אפשר... כי זה לא בכל הארץ, זה לא שזה בכל הארץ, אני אראה לכם את זה. מה? טוב, אני רוצה להמשיך. מה? בזמן שאתם חושבים את הנתונים, תמשיך בבקשה. את נגעת גם בעוד נושא מאוד חשוב, שהתוכנית הזאת יוצרת משקיעים חדשים בשוק. אני אישית לא יכולה להבין איך בכלל בתוכנית הזאת, שהיא באה לעזור למחוסרי דיור, נותנת אפשרות להזכיר את הדירה שהם קונים. והשאלה שעוד לא שאלת, זה מה יקרה בעוד 5 שנים אחרי שהם יקבלו את המפתח, יזכירו את הדירה 5 שנים, ואז כולם יזרקו את הדירות שלהם לשוק. מה שקורה זה בעצם המתנה שהמדינה נתנה לאנשים האלה. הם בצורה הזאת השתתפו בתוכנית, השתמשו במתנה הזאת. זה לא לדיור, זה לא למגורים. סוג של. איפה השמעתם את הביקורת שלכם בזמן... מהלך? הליך, כן. בזמן הליך התכנות של התוכנית. אני לא חושבת שהביקורת שלנו השפיעה. את
הזכרת מה קרה עם הדוח. הדוח היה מאוד עדין ומאוזן, וזה לא כל מה שאנחנו חושבים כמובן, וזה יצר פה נעומות. אז אני אז גם לא הייתי אחרית לנושא הזה, אני לא יכולה להגיד. נקודות נוספות? תראי, זה הנקודות הגדולות לדעתי, אבל אני פשוט רציתי להביא משהו, כי באמצע השנה עשינו איזשהו סיכום ואני הולכת להתקן את הסיכום הזה, אבל זה צריך לענות לשאלות הרוכשים, למה עובר כל כך הרבה זמן בין ההגרלה לבין זה שזז משהו. אז אני פשוט רוצה להגיד לכם שככל שהתוכנית הזאת מתקדמת, זורקים אליה מכרזים לקבלנים שרק עכשיו נאפו. יש, אני פשוט ראיתי את הנתונים האלה, יש מקרים שבהם בין המכרז לקבלנים לבין ההגרלה לרוכשים עובר מספר ימים בודד, וזה מה שמעריך את כל הסיפור הזה. עכשיו אני חישבתי ממוצע ימים, רגע, אני חישבתי ממוצע ימים, מצאנו, ממש עשינו עבודה מאוד מאומצת, שידחנו את ההגרלות למכרזים לקבלנים, הסתכלנו כמה זמן עבר. אז ב-2016-2017 עברו 232-229 ימים בהתאמה בין המכרז לקבלנים לבין ההגרלה. ב-2008, שהיו לנו נתונים על חצי שנה, עבר 133 ימים. אוקיי, זה התקצר כמעט פי-2. ובגלל זה הרוכשים בסופו של דבר נמצאים הרבה מאוד זמן ואי ודאות, כי המכרז הזה רק עכשיו עבר. עד שהקבלן הולך ומבקש הקלות ועד שהקבלן מקבל היתר, יכול באמת לעבור שנים. אז זה ממש לא מפתיע, אנחנו הולכים להתקן את זה. אני מניחה שהנתונים האלה לא ישתנו לטובה. אבל ההפך, הם נמצאים יותר זמן בוודאות. הם עברו הגרלות, הם יודעים שיש להם דירה שמחכה להם. מתי? מה זה מחכה להם? אם זה במקום 270 יום, תוך 130 יום הוא יודע, אז הוודאות שלו גדלה, לא פחתה. מה זה 130 יום? אם ההגרלה על הדירה, את אומרת שזה היה ב-2017 בסדר גודל של 230 יום בין הזכייה לבין ההגרלה, וב-2018 זה יצטמצם ל-130 ימים. בין הזכייה של הקבלן לבין ההגרלה של הדיירים. אז אני אומר, אז הדיירים עצמם, זה מגדיל את הוודאות, לא מקטין אותה. לא. למה לא? זאת אומרת, אחרי פרק זמן יותר קצר, הוא יודע אם יש לו דירה או אין לו דירה. אבל מתי? זה לא עניין אם יש לנו, השאלה זה מתי. מתי? אם אני מקבל את הדירה עוד 10 שנים, אז חביר אני משלם בזמן הזה. אני אומר, הוודאות שלך גדלה או קטנה, אם הזמן צמצם בחצי. זה לא קשור לוודאות, אחרי שהקבלן ניגש למכרז. אתה יודע להגיד לי תוך כמה זמן אני אקבל דירה? א', המועד שלהם. הזכירו את זה באור יהודה, ועושים את העניין הזה. מתי? אתה יכול להבטיח לי תוך 4 שנים יש דירה? אבל א', אתה בתור זוכה יודע בוודאות תוך 130 יום שיש לך דירה. עכשיו למעשה נכנסים, מה לעשות מתי? אם הדירה הזאת תהיה עוד שמות, תראה, תזכיר לי את השם שלך? אביאל. אתה למשל אמרת, אוקיי, יש לכם תמיד את האפשרות לבטל את ההגרלה. אני לא זכיתי בשביל לבטל, אבל אני גם לא רוצה שתבטל. אני לא רוצה לבטל. יש שם הבדל בין קבלן. זו התשובה הכי יפה שלהם, תבטלו. א', לא אמרנו תבטלו, אנחנו פועלים בשביל להגיד... זה לא שר האוצר אומר גם, כל המאנשי משרד שלו, לא רוצים תבטלו. בוא נגיד מה אנחנו אומרים, אנחנו לא רוצים תבטלו, אנחנו רוצים שתזכו ואתם ממשו את הדירה כמה שיותר מהר, אנחנו פועלים גם מול הרשות ושיש שאתה... יש המון בנים בחדר, אז קצת קשה לשמוע פה על... ברשותך עשינו את רוב זמן. לא, סליחה אדם. באמת, אתם מתפרצים אחד לשני בחרים בלי הפסקה, ונטליה הייתה באמצע לדבר. תרגעו שנייה, תנו לה להשלים את המשפט, ואז תענה לו בבקשה, סליחה, אילן, תענה בבקשה לנדב, מתי הוא נכנס לדירה שלו? ספציפית, לא תשובה שהולכת לדברים אחרים, מתי הוא נכנס לדירה שלו? נטליה, בבקשה. טוב, אז אני כמעט סיימתי, אני פשוט רציתי להסביר, כי אני מבינה שיש פה איזשהו חוסר הבנה. עכשיו, בין זה שהקבלן זכה במכרז, לבין זה שהוא מתחיל לבנות, עובר הרבה זמן, נכון? בזמן הזה יש כל מיני תהליכים. זה שהוא זכה במכרז וקיימת קרקע ויש לו זכות על הקרקע, אין עדיין פרויקט, אין עדיין הקלות, עדיין לא נעיפה שום דבר, נכון? אז ככל שהזמן עובר אחרי שהזכייה קרתה, נכון? הפרויקט מפשיל. אז ככל שאתה עושה את הגרלות סמוך לזכייה, הפרויקט לא בשל. נכון או לא? עוד פעם, א', זה משתנה ממקרה למקרה. אם יש לך מקרים שבהם שלבי הפיתוח שלך נמצאים בשלבים מתקדמים,
אז השלב הזה של העובדה של מסירת המגרש מצטמצמת והוודאות נוצרת ברמה יותר גבוהה גם למועדים של מסירת הדירות. במקרים שבהם למעשה התאריכים של המסירה הם ארוכים יותר, 18 חודשים או 24 חודשים מבחינת השלמת פיתוח, אז אין ספק שהלוחות הזמנים מתארכים בהתאמה אם אתה עכשיו הערכת, הקדמת את מועד ההגרלות, אבל יצרת מצד שני לזוכה ודאות לגבי העובדה שיש לו עכשיו למה לחכות. לעומת אחר שנמצא כרגע באוויר ואין לו דירה. תשובה לנדב? אני יכול להגיד משהו על זה? רגע, תשובה לנדב? אז אמרתי שזה משתנה מפרויקט לפרויקט. יש פרויקטים שבהם שלבי הפיתוח והמסירה וקצב הוצאת ההיתרים של אותה רשות מקומית. לא, אז אנחנו יודעים. לא, אז אני אומר, זה משתנה ממקום למקום, לרמת פיתוח. בסדר, במקום הספציפי שדיברנו עליו כרגע, אתה יודע להגיד מתי בן אדם ייכנס לדירה? אני לא יודע ברמת רזולוציה כזאת, להגיד כרגע. עוד פעם, אני אומר, אני יודע שכשפונים יזמים ואומרים לנו אנחנו רוצים אורכות וזה, אנחנו הולכים ובודקים את זה, וברוב רובם של המקרים אנחנו מסרבים להם לגבי אורכות שהם מבקשים. לא נכון, אתם מאשרים. אני מאגד פה 30 קבוצות מכל הארץ. 30 מתוך כמה? 70 ומשהו? כולם אומרים לי שאתם מאשרים בנקל יד. אני אתן פה שתי דוגמאות, סליחה שאני מתפרץ, כי זה ממש מעצבן, אתם פה עושים עוול להרבה אנשים. אנחנו מדברים פה על 30 קבוצות שזה 10,000 זוכים, דימונה. הם חתמו חוזה מול היזם, היזם שלח לכם בקשה לאורכה, אחרי שהוא כבר אמר להם, אתם מקבלים במרץ 21 את הדירה, הוא שלח לכם את החוזה ואמר, אני רוצה לקבל אורכה, ואתם אישרתם לו, בניגוד לחוזה שהוא כבר חתם איתם, בלי שום פיצוי ובלי שום כלום. אתם יודעים על זה, על הדימונה. באפולה, לפני שקיבלו תופס 4, הוא רוצה למסור להם את הדירות, בניגוד לחוק, אפשר להגיד. אתם יודעים על המקרים האלה, למה אתם אומרים פה דברים אחרים? על המקרה של דימונה אנחנו לא יודעים בלי לבדוק נתונים. על המקרה של אפולה יוצא הנחיה לקבלן שהוא מסר דירות בלי תופס 4, שאסור לו לעשות זה והוא עצר את זה, לקחת שום מבינים. אוקיי. ונבדוק, אבל זה לא... מה אתה תראה אותנו שם הדבר? אז רגע, אני רק, לפני כן אני רוצה משפט, כי פשוט בנק ישראל הביע את הביקורת שלו, ומעניין אותי אחר כך לשמוע אם הוא גם יתייחס להשפעת הריבית האפסית שהייתה פה, אבל זה אם אחר כך, אם היא תרצה, אז זה בשמחה היא מוזמנת. זה דוגמה מתוך הסקירה. העובדה שיש טעויות שקשורות... לא טעויות. ההשפעה... לא אומרת שאתם צריכים להתחמק מביקורת. אתה רוצה לשמוע את ההתייחסות שלי לביקורת הריבית? פשוט לא נעשה לבטל אותה. לא, אני שואל את זה פשוט בצורה אחרת. הדלק הכי גדול אחרי דירות זה ריבית בנק ישראל. אבל זה כרגע שזה נשאיר את זה בצד. אין לי מושג אם זה כן יהיה אצלך בדוח או לא, ואם כן אני שזה בכל מקרה יקרה. נקרא אותו שנה כמו שקראתי לפני שנה. אז אני אקרא בשמחה. זה דוגמה מתוך מסקירה. השפעת הריבית במשק על שוק הדיור, אם היא לא שייכת אל העניין, אם זה לא מה שהיה פה בעשור אחרון, אז זהו. ברור שהייתה השפעה, זה לא קשור, אבל זה לא קשור לעובדה שאתם צריכים לעשות, ברור. וזה לא קשור לעובדה שאתם צריכים בכל זאת לקבל, לדעת לקבל ביקורת, זאת בחינה מקצועית. בכל זאת אני רוצה אבל שזה לדעת אם זה גם מופיע אצלה בדוח, ואני אקרא אותו. אז אתה אמרת שקראתם. הדוח של 2018, אני לא יודע, הוא עוד לא מוכן. אני שואל על הדוח החדש. על הדוח של השנה, אבל לא משנה, דוגמה מתוך עבודה שעושה אגף, הדוח שפורסם לפני שנה, דוגמה על עבודה שעושה אגף הכלכלן הראשי באוצר, שעושה בדיקות וכל זה מפורסם אונליין באתר המשרד, אפשר לראות אותו. שאלת פשוט לדוגמה, אז הם עשו בחינה לגבי השכר של הרוכשים, לצורך העניין זה דוגמה שהם עשו ביבנה. אפשר לראות ששכר במחירי שוק של זוגות צעירים שרוכשים דירה ראשונה זה שכר של 14,000 שקל למשק בית, במחיר למשתכן זה 10,000 שקל. יש לכם נתוני שכר, גם נקים את השכר. שוב, זה לא אנחנו כמטה דיור, אגף הכלכלן הראשי עושה במחקרים. ששאלתם את זה, בודקים השכר, לא בדקתם, זה המטה בודק את זה, או משרד האוצר? משרד האוצר עושה בדיקות. אתם כן בודקים משכורות. אוקיי, והון אישי אתם בודקים? אבל שוב, זה לא בקשר, זה לא בהקשר לתוכנית ולזכאים. הון אישי, אז מה זה אומר? אתה פעם אחת אומר לי שיש לכם דוחות לפי מיקום על מה השכר של האנשים ומה ההון האישי שלהם. בחלק מהיישובים בארץ, משרד האוצר. שאלתי שאלה פשוטה, כמה אנשים אני רוצה לפקח על התוכנית שלכם ולהבין אם היא משתלמת או לא משתלמת. בנק ישראל רוצה לחקור את זה. חוקרים לנושאי דיור
פנו אלינו ודיברו איתנו מכל הארץ ונסים לחקור את זה, לא מקבלים נתונים. שאלתי אתכם כבר בתחילת הישיבה שאלה מאוד מאוד פשוטה. מתוך האנשים שמצליחים לזכות בהגרלות, לאיזה עשירון כלכלי הם משתייכים? איפה הם ממוקמים בחברה? מבחינת ההון האישי שלהם? אפשר לבדוק את זה גם בשילוב של שכר, אבל שכר לא יגיד לנו הכל, כי אנחנו יודעים שרוב הזוגות הצעירים שיכולים לקנות דירה בישראל מקבלים חלק מהכסף לפחות מההורים שלהם. אז אני שואלת אתכם, האם יש לכם את הנתונים האלה? שאלה של כן ולא. אז אני עוד פעם אומר, בצורה הכי ברורה יש לנו כן באופן חלקי לפי מספר יישובים בארץ, אנחנו רואים את השכר של הזוגות ואת המחיר של הדירה שהם רוכשים. כמה מהזוגות שנכנסו למחיר למשתכן הביאו כסף, מה שנקרא, מהבית, וכמה מתבססים על היכולות הכלכליות שלהם? כמה זוגות היו צריכים לעזור בהורים כדי להצליח? כלומר, יש להם את ההון הזה במשפחה. את זה לי, שזה מספר שאני יכול לשלוף אליי. אבל מספר מעניין, לא? כאיש מקצוע, לא מעניין אותך לדעת? מעניין, אז עובדה. להבין את זה בדבר טובה שפשוט נצמדים למשהו שהוחלט ולא משנה ולא בודקים את הנתונים ולא הולכים אחר כך לברר. רגע, מקודם אמרת לנו איך אין לנו שזה בכלל את הנתונים. אז הבאתי פה לדוגמה שבחלק מהיישובים בארץ, משרד האוצר עושה בדיקה ובודק לפי אותם אלה שרכשו דירה באיזה מחיר הם רכשו ומה בהכנסה שלהם. וכמו שאת רואה, זוג שמרוויח 10,000 שקל בחודש שכר למשק בית, זה לא עשירון עשירי. הצליח לשלם 1.3 מיליון. השכר שלו לבד לא קובע באיזה עשירון הוא. ניר, השכר שלו לא קובע לבד באיזה עשירון הוא נמצא, אבל אתה יודע את זה. אז זה הנתונים שיש. ו1.3 מיליון למישהו שמרוויח 8,000 שקל בחודש, מאוד תמוה איך הוא הצליח להשיג. שוב, אלה הנתונים שיש. אלה אם הוא קיבל עזרה. סליחה, אני רק רוצה להבין. כתוב פה שכר, שכר כחול, זה למי שקונה במחיר שוק? לא, למעלה זה השוק, הכתום זה השוק והכחול זה... רגע, דיברת עלינו עמוד. אני חושב הפוך. הם מנסים להראות שזה כאילו לפי כל המשכורות, מה שכל בן אדם שמוחו בראשו יכול להבין, וגם אתם כמובן, כי אתם אנשי מקצוע רציניים, יכול להבין שזה לא באמת הגיוני לפי עלויות גובה השכר הזה. וזאת לא השאלה על העשירונים שבדקתי, ולכן כשעושים דיור בר השגה, מחייבים את זה לפי העשירונים שאתה מייעד אליהם, באמת הדיור בר השגה, אתה לא יכול לעשות את זה הפוך, כי זה לא יעבוד. אבל שוב, אני אמרתי שמההתחלה, וגם זאב שהיה פה אמר את זה בצורה הכי ברורה, אין בתוכנית קריטריון של מבחן הכנסה. נכון. לטוב ולרע. ולכן היא לא דיור בר השגה. לטוב ולרע, נכון, אנחנו גם... וגם לא יעילה מבחינה כלכלית. שנייה, אני מנסה להבין את הגרף הזה. האדום זה במחיר למשתכן, נכון? כן, נכון. אז השכר של אלה שקנו במחיר למשתכן יותר גבוה מאשר של אלה שקנו במחיר שוק, נכון? לא, יותר נמוך. לא. אבל זה אדם. לא, כחול זה שכר במחירי שוק. נו. את יודעת, אני גם קראתי את זה הפוך, כי חושבת שאתם רוצים להוכיח... אדום זה במחיר למשתכן, וכחול זה במחיר השוק. זה מה שאני קוראת. אלא משתרות במצגת. ואם זה כן, אז השכר שלהם יותר גבוה, ומחיר דירה יותר נמוך. לא, זה פשוט לא נראה, זה פשוט טבלה מאוד לא הגיונית. יש לי שאלה, נעשה בדיקה דומה עבור הפרויקטים ברעננה או בהרצליה? לא זוכר את הרשימה, אבל יש לנו את זה, ושוב, זה נמצא שזה באתר, אפשר פשוט שזה להיכנס ולעבור על הסקירות האלה. טוב, אני מסכמת את הדיון. אני אחזור על כל השאלות ששאלנו פה ולא קיבלנו עליהן תשובה, אני מצפה לקבל אותה בתוך שבוע, אני מניחה שכן יש לכם את הנתונים האלה. איפה שאין לכם את הנתונים, בבקשה תגידו לנו איך אתם מתכוונים לעשות את הסקירה בתוך כמה זמן. אחרי 3 שנים שהתוכנית הזאת כבר קיימת, לפחות כמה זמן? שלוש. כשהממשלה כנראה לקראת הליכה לבחירות, שווה מאוד שנדע... אין בחירות. מה? בינתיים אין בחירות. בעדכון דקתי אנחנו יכולים לנחש דבר כזה. נכון ל-11 ורבע. ואנחנו נגיע לציבור הישראלי לדעת בדיוק אם התוכנית הזאת עובדה, מה ההשפעות שלה והאם היא יעילה, וזה משהו שאתם כאנשי המקצוע במשרדי הממשלה צריכים להיות הראשונים שרוצים לקבל את המידע הזה ולהיעזר בנו גם כדי לקבל את הנתונים או לחקור את הנתונים. השילוב והסיבה שהוא כל כך חשוב לנו שהמידע יהיה נגיש, זה כי כשיש נתונים טובים ומבינים מה קורה, אפשר לשפר תוכנית, אפשר אפילו לפעמים להודות בטעות ולעשות תוכנית אחרת. ואנחנו עושים את זה אבל... תמיד, אנחנו שזה לא מסתירים. אז קשה לי להאמין, כי אני לא רואה על איזה נתונים התבססתם. אני אעבור על כל הרשימה, ואם יש מקום שצריך, תתקן אותי. כמה נכנסים לדירות וגרים בהם, וכמה הפכו לדירות להשקעה, לא קיבלנו על זה תשובה. כמה זכו ופרשו מהתוכנית אחרי שהתחילו את התהליך, גם תשובה כללית, אבל לא תשובה מדויקת. מי באמת הזכאים? מה השכר הממוצע של האנשים שניגשים לתוכנית? מי האוכלוסייה שמקבלת ההטבה? לאיזה עשירון הם משתייכים? כמה היו צריכים להביא את החסכונות של ההורים כדי להיות בתוכנית וכמה לא?
מה הנתונים הדמוגרפיים של אנשים, כלומר לאיזו אוכלוסייה זה פונה, האם זה פונה לציבור מסוים, מגזר מסוים, האם זה, יש בזה באמת גיוון ואפשרות של שוויון לכל אזרחי ישראל, נתוני תעסוקה וכו' וכו'. מה הכלים שאתם משתמשים בהם כדי להבין אם התוכנית טובה ואם היא משתלמת? על איזה נתונים באופן כללי אתם מסתמכים היום כדי למדוד את עצמכם? מה המודל הכלכלי לקביעת סדר העדיפויות? הזכרנו פה, ישב פה מנכ"ל משרד השיכון לפני כמה חודשים. מספרים לי ממשרד השיכון כמה הם מתאמצים לנסות ולחלט לא עוד ועוד כספים מהאוצר כדי לבנות דיור לדיור הציבורי. יש עשרות אלפי ממתינים בתור לדיור הציבורי. כדי להביא דירה לדיור הציבורי צריך בערך סדר גודל של 600-700 אלף שקל. בסכומים האלה אפשר לעשות את החישוב כמה היה אפשר להכניס לשוק הדיור הציבורי, להוריד את המשקל ואת הלחץ בשכירות הפרטית ולהוריד את הלחץ ואת הריצה לרכוש דירה מצד אלה שיודעים שפשוט לחיות בשכירות, והזכירו את זה פה כולם, זה נהיה יותר ויותר בלתי אפשרי, בטח ובטח אם יש לך משפחה ואתה צריך להעביר אנשים דירות, ואני בטוחה שגם חלקכם מבינים ומכירים בזה היטב. האם זה הגיוני ללכת על מודל הפוך שבו מממנים הנחות של חצי מיליון שקל לפעמים לאנשים שיש להם הכי הרבה כסף מתוך, מבין מחפשי הדיור או משפרי הדיור? איפה, כל הנתונים האלה שהזכרתי, איפה הציבור יכול לראות אותם? איפה חברי הכנסת יכולים לראות אותם? איפה חוקרים יכולים לראות אותם? איפה זה מתפרסם? לא רק שאנחנו מבקשים, אלא פרסום יזום שלכם. השנה היא 2018, זה דבר שהוא בסיסי ומצופה מכם. כמה אנשים העתיקו את מקום המגורים שלהם אחרי הזכייה? כמה אנשים ביטלו את הזכייה כדי להיכנס להגרלה במקום אחר? נתונים על כל סקר שעשיתם בזמן הזה כדי לבחון. סקרים אמיתיים, אם עשיתם סקר והבנתם שהוא לא סקר טוב, למה לא עשיתם סקר חדש? איפה הודקים ואיך יודעים? לכל הדברים האלה לא קיבלנו תשובות, ככה שאני לא יודעת איך אתם מחשבים את ה... מקבלים החלטה סדרי עדיפויות. שני דברים פה שמאוד מאוד לא מסתדרים לי, לפחות מבחינת המודל הכלכלי של התוכנית הזאת ולמה היא משתלמת. הוזכר פה דוח מבקר המדינה שאמר מאוד מאוד נכון, כל פעם מגיעה רפורמה חדשה, תוכנית חדשה, הם לא קשורות אחת בשנייה, הם לא מסתכלים על בעיית הדיור בצורה הוליסטית ומנסים לפנות לשלושת הנתחים של השוק, שזה הדיור הציבורי, שכירות ורכישה, בצורה שבאמת משלימה אחת השני ויכולה להביא בסופו של דבר לירידת מחירים, וזה במדינה שהיא הבעלים של 93% מהקרקעות. שזה החלק הכי מביך בתוך העניין הזה, כי מדינה שהיא הבעלים של הקרקע יכולה לנווט בתוך שוק הדיור ולהוריד מחירים, היא בוחרת שלא לעשות את זה. למעשה היא בוחרת לעשות הפוך. ויש פה שני דברים שלא הגיוניים. דבר אחד הוא החלק שהזכרתי קודם. אנחנו משלמים הרבה מאוד מיסים, המיסים האלה אמורים להתפזר בצורה הגיונית, ככה שהם מייצרים ניידות חברתית, מוציאים כמה שיותר אנשים מתוך המעגל של ההזדקקות והתלות במדינה, ומאפשר להם חיים עצמאיים. כדי לעשות את זה, הגיוני להתחיל מלמטה ולא לייצר פערים חברתיים רק יותר גדולים בזה שמממנים את החלק העליון. מאוד מאוד לא סביר שאנשים שאין להם כסף יממנו את הדירה של אנשים שיש להם כסף. זה החלק הראשון של זה. בצד השני, גם של הזכאים, גם מאוד לא מובן. כי בסוף, אותה משפחה ממוצעת שדיברתם עליה, המשפחה הנורמטיבית שלא נמצאת בטופ של הטופ, הצליחה איכשהו לגרד את האמצעים לקנות את הדירה הזאת, להיכנס להגרלה, זכו בהגרלה, ואז פתאום לא יודעים. מה קורה? מתי יכנסו לדירה? בתוך הזמן הזה הם ממשיכים לשלם שכירות, המיסוי שלהם הולך ועולה, אולי בסוף כבר היה משתלם להם לקנות את זה בשוק החופשי. ואז מה עשינו? סבסדנו את הקרקע ליזמים ולקבלנים, ולא הצלחנו להשיג את ההנחה הזאת לזכאים, אז מה נעשה כאן? זה גם לא הגיוני. משתי הזוויות, אני לא מצליחה להבין מה קורה בתוכנית הזאת. וכל זה בשנה שבה אנחנו כבר יודעים ומכירים מספיק מקרים בעולם של איך עושים דיור בהשגה. למה במדינת ישראל לא עושים את זה? אני מצפה כאן מכל אנשי המקצוע שיציגו ויסתכלו על נתונים אמיתיים. זה חלק חלק המרכזי בתפקיד שלכם. ואני מצפה שיגיע לזכאים ולזוכים בהגרלות מידע אמיתי כל הזמן על מה קורה עם הדירה שלהם. כל הזמן. היום היה צריך למצוא את המידע הזה באינטרנט ולא להצטרך להתקשר לזו חברה פרטית שעובדת עם המשרד, לזו חברת תיווך, אלא לקבל את המידע הזה ישירות באתר בלי לעשות יותר מדי... בלי להצטרך להתעסק גם כל כך הרבה בבירוקרטיה. אני מאמינה שהזמן שהאנשים האלה צריכים להשקיע, לא שהם בכלל צריכים להגיע לכנסת היום בבוקר, אבל הזמן שהם צריכים להשקיע בלהתמודד עם כל הבירוקרטיה הזאת, מבלי לדעת מה קורה איתם, לפעמים גם בעלויות של כסף היה יכול כבר, אולי היה עדיף להם לרכוש דירה בדרך אחרת. אני מבקשת מכם את התשובות האלה, בבקשה, בתוך שבוע אנחנו נקיים על זה דיון המשך. אם יש שאלות ופניות ספציפיות גם אז אתם מוזמנים להעביר את זה אלינו ואנחנו גם ננסה לטפל בזה.
אנחנו, אני חושבת שהתוכנית הזאת, לא הצלחתם להציג לנו למה התוכנית הזאת משתלמת לאף אחד מהצדדים, אבל יכול להיות שאחרי שנראה את הנתונים עכשיו אחרת, בבקשה תעשו מאמץ להשיג לנו את הנתונים האלה בשבוע הקרוב. תודה. תודה.